ושלום וברכה לכולם. השיעור היום הוא מאוד מאוד יסודי ובסיסי לכל אדם, בין אם הוא אדם ששומר תורה ומצוות מזה הרבה שנים, יכול להיות המון שנים ועשרות שנים גם, כי היצר הרע מחפש איפה לבלבל ואיפה להרוס לבן אדם בעצם את כל מה שהוא בנה ואת כל בניינו. הוא יכול לעשות את זה הרבה פעמים ברגע אחד, בהזדמנות אחת, וזה יכול להיות גם לכל בעל תשובה מתחיל, אפילו אדם שפעם ראשונה בחיים שלו שומע שיעור, פעם ראשונה אולי, או שהוא בדרך התשובה, בהתקדמות שלו. שיעור שהוא מאוד יסודי ובסיסי, שהחלטנו לעשות את השיעור בעקבות פנייה של יהודי אחד שהרים טלפון, זה היה לפני כמה ימים סך הכל, הרים טלפון ושואל שאלה. יהודי שבעצם מתעסק המון בזיכוי הרבים, ברוך השם, השם גלגל זכות על ידו, שמתעסק הרבה בזיכוי הרבים ועושה את זה נטו לשם שמיים, בלי שום אינטרס. יש לו באינטרנט, יש לו באתר היוטיוב, יש לו ערוץ שנקרא בול פגיעה, שהוא בעצם מפיץ כל מיני סרטונים של כל מיני רבנים, חותך קטעים ממש קטנים, והרבה אנשים אין להם או זמן או אפשרות בעצם לשבת ולראות שהרצאה של שעתיים, שעה וחצי, כל אחד לפי עניינו. אז הוא ממש קטעים קטנים ובעצם שולח ובעצם מזכה את הרבים לזכות לקטעים כל פעם מכל מיני רבנים שמזכים את הרבים. בעצם באמת פועל חי למעלה ממיליון וחצי צפיות כבר יש לו בערוץ שלו, ובעצם ממש המון אנשים בכל העולם מתחזקים ממנו ומכל מה שהוא עושה ופועל. אז הוא הרים טלפון ושואל שאלה, שאלה שקשורה באופן כזה או אחר לעניין זיכוי הרבים. והדבר השני לאחר מכן הוא מגולל סיפור, שבגלל הסיפור של אותו, של מה שהוא סיפר אותו יהודי, השיעור הזה הוא כל כך, אנחנו מבינים כמה אדם בעצם, כמה יצר הרע לא בוחל בשום דרך לבוא ולתקוף בן אדם ובעצם לגמור אותו ולהרוס עד כדי כך שאתה חי פה בעולם הזה, שאתה מקיים תורה ומצוות ועושה רצון בורא עולם, אבל אתה נטו מזין את השטן, אתה נטו אתה מקיים, אתה אולי שחור לבן הכל, אבל כל עבודת השם שלך הולכת לשטן, והוא בעצם בא ויונק ממך מכל עבודת השם שלך. הוא בא ומספר שהוא לקח קטע של אחד האנשים, אחד הרבנים, בושה, הוא לא ציין את אותו שם של אותו רב, כמובן לא ביקשנו לדעת, חסרים כמה פרטים בשביל לדעת מה שמו של אותו אדם, רב, מי שזה לא יהיה, או אדם שהתבלבל בדרך. והוא בא ומציין שאותו אדם, הוא לקח קטע שלו משיעור והלך והפיץ אותו. אין לו שום אינטרס לבן אדם. אחד השאלות שהוא שאל אותנו ממש לא מזמן, שהוא קיבל הצעה שהוא יקבל עכשיו רק בסך הכל שיאשר את זה, והוא עכשיו התחיל יהיו פרסומות על כל קטע שהוא יבוא ויפרסם, יתחיל לעלות הערוץ עצמו, האתר הזה עצמו, יתחיל לעלות פרסומות על השיעורים שלו ומתחיל להזרים לו כסף. אבל הוא בא ושואל שאלה, ובעצם הוא מבין שבעצם מה מטרתו לזכות את הרבים. עכשיו, ברגע שהוא יזכה את הרבים, מאוטומטית אין לו שליטה לפרסומות. הפרסומות הוא פתאום יכול לפרסם איזה משהו של איזה מי שישתבוא ותפרסם כל מיני שטויות, אפילו משקפי שמש, אז היא צריכה להיות חייבת להיות על חוף הים ערומה לגמרי, בשביל שיפרסם משקפי שמש. מה שייך? אין הבנה, אבל זה מה שקורה היום, כן? אז הוא בא ושאל, ואז הוא מבין שבמקום להחתיא הרבים, השטן בא משחק, הוא שאל בוודאי וקיבל את התשובה, ועשה וקיים, ובאמת עושה לשם שמיים, אין לו שום אינטרס מהדבר הזה. אז הוא בא ושאל, ואומר שאותו אחד, אותו הרב, שבא לקח את הקטע משיעור שלו, ורוצה להפיץ אותו, אותו אחד הולך ומלשין עליו על הערוץ, על זכויות יוצרים, לבוא ולעשות, לקחת בעצם לבן אדם, הולך כמעט סגר את הערוץ, אלפי סרטונים, שהלך במשך שנים ועושה ועמל על הדבר, ברגע אחד רצה כמעט לסגור את הכל. למה? יש על זה זכויות יוצרים. זכויות יוצרים, אומרת הגמרא, מסכת בכורות, דף כ"ט אומרת שם הגמרא, מה אני בחינם, אף אתם בחינם, אומר הקדוש ברוך הוא. אני אומר לכם, תשלמו לי כסף? אתה בא פותח גמרא, נכנס לבית המדרש, יש איזה קופה מסוימת, לך שים שם כסף? תורה שלי נתתי לכם בחינם. הכל נותן לכם בשביל פיקחו, תלמדו רק. אבל מה, מה אני בחינם? אף אתם תהיו בחינם. מה אתם בדיוק לוקחים אינטרסים אישיים מהדבר הזה? זה מה שאתם רוצים? לבוא ולקחת שיהיה לכם אינטרס לכיס שלכם בגלל דבר כזה או אחר? איזה מין דבר זה? מה זה זכויות היוצרים? מה זה הדבר הזה? על תורה זכויות יוצרים? אומרת הגמרא מסכת סוטה, דף מ' עמוד א' ומוד שם הגמרא, מיני ומינך התקלה סילה. מה זה משנה ממי? העיקר התגדל שמו של הקדוש ברוך הוא, זה משנה ממני, מההוא, מההוא, ולא משנה ממי? מיני ומינך התקלה סילה. זה משנה ממי? העיקר שהתגדל שמו של ושל בורא עולם בעולמו. יגדיל תורה ויאדיר. זה כל הרצון של הקדוש ברוך הוא פה בעולם. זה כל המגמה שבאמת צריך לבוא. אז אדם מה בא ורוצה להתגאה על מה? התורה שזכית? שהשם נתן לך ואתה יודע תורה, אז אתה מתגאה? מכה בראש, אתה תקבל א' ב' אתה לא תדע להגיד. א' ב' אתה לא תדע. כמו ילד בן חודשיים שלא יודע להגיד בקושי אבא, אם הרבה עולם רוצה.
אתה בא מתגאה על מה? על תורה שהשם נותן, ושהשם זיכה אותך, ונותן לך, והשפיע לך, אז אתה בא ומה רוצה לעשות ממנה? מסחרה, ביזנס אתה רוצה לעשות ממנה? ואין שום הסבר אחר. שאף אחד לא יעז לדמיין דמיונות על לתת הסברים, היה לנו רצון אחר. אתה רוצה את התורה כעניין לכיס שלך, אין שום דבר אחר. זכויות יוצרים על תורה? איפה נשמע כדבר הזה? מי שמע את הדברים האלה? זה מה שקורה היום, אומרת הגמרא, בסדר נמצאת את בית עמוד א' ומד שם הגמרא, מונע הבא יקבנו לאום, אומרת הגמרא. מי שמונע תורה, אפילו תינוקות במי אמם עוד לא יצאו לאוויר העולם. אישה בהיריון עם העובר שלה, הוא גם מקלל את אותו אדם שמונע תורה. מונע הבא יקבנו לאום, הם מקללים אותו. תינוקות שבמי אמם מקללים את הבן אדם הזה שמונע תורה. זה משנה, יש אנשים שאתה מחוברים עליך, מכירים אותך, דרכם יגיעו אליך. אבל יש אנשים שלא מכירים אותך, והוא מחובר לאנשים שלא מכירים אותך. ואתה יודע אם המילים שלך יכולים להשפיע על יהודי אחר? לחזק אותו, לרומם את הנפש שלו? כמה אנשים פעם מדבר תורה קטן החיית את הנשמה שלהם? ממילה קטנה שאמרת להם, החיית את הנשמה, הגמרא בכתובות קופידה ומות שמה הגמרא, ולבין שיניים מחלב, אם אתה מלבין לשיניו של אדם, שגרמת לו לחייך יותר גדול לפי משנתת לו חלב, אוכל לאכול ומים לשתות. אז אתה בא ורוצה אינטרסים על מה? זכויות יוצרים על מה? על תורה זכויות יוצרים? תורה ככה צריכה להיות, כך תגיע, תפיץ, תגדיר תורה ותעדרק למי שאפשר. אומר רבי שמעון בזר, זו הפרשת פנחס, דפרש כפתת עמוד א', הוא כתב שם על הפסוק, ותשת את הידר ובהירם. מה הכוונה אומר שם רבי שמעון? כמה שאתה צריך, שאתה בוחר חרה, שאתה עונק מנות התורה, שאתה עונק את המים האלה, שהמים האלה לא יהיו רעים ומרים ועם רעל בפנים. שלא תשתה אותם ותתפגר בסוף. כמה חשוב שזה יהיה טהור, ממקום טהור. אז אנשים, מה אתה רוצה? השטן, אבל ברגע אחד מקופף אותך לצד השני? ככה, התורה, על מה אתה רוצה? את האינטרסים אישיים? אומרת הגמרא מסכת פסחים דף נ' עמוד ב', מה הדכתיב בתהילים פרק ק"ה פעם כתוב שמה? כי גדול מעל שמיים חסדך. בתהילים פרק נ"ז כתוב, כי גדול עד שמיים חסדך. תחליט, מעל שמיים או עד שמיים. אומרת הגמרא, אלה שעושים לשמה ואלה שלא עושים לשמה. מי שעושה לשם שמיים, גדול מעל שמיים חסדך. מי שלא עושה לשם שמיים, כי גדול עד שמיים חסדך. נשאר פה, עוד מניקת שלשון אדמור הזקן בספר התניא. תבינו בדיוק במה מדובר. נשאר פה, לא עולה בכלל, לא מתוללים עבודת השם שלך. אתה מאכיל את השטן, את הסטרא אחרא, שמכון שיפטו פה בעולם העשייה. מאכיל אותו, מזין אותו, שרובו רע. אליו אתה עובד. אומרת הגמרא מסכת שבועות. דף למד א' עמוד א', מסכת סנהדרין מופיע גם דף עמוד ב', אומרת שמה הגמרא, שאתה לא תגורו מפני איש. שני דברים פירוש הגמרא. דבר ראשון, אל תפחד מאף אחד בעולם הזה. אל תפחד משום דבר. דברי תורה, אל תפחד משום דבר. דוד המלך אומר בתהילים פרק קי"ט, אתה צריך אדברה בעדותיך מלכים ולא אבוש. אני נמצא מול מלכים, מול שרים, מול אנשים רמים במעלה, ואני אומר דברי תורה ולא מתבייש. יישמע לאוזן שלהם, לא יישמע, יקבלו, לא יקבלו, יבינו, לא יבינו. אני אומר את דבר השם, לא אכפת לי מכלום. אדברה בעדותיך מלכים ולא אבוש, לא מתבייש מכלום, כי זה הרצון שלך בשמה. דבר אחד, לא תגור מפני שאף פעם לא תפחד מאף אחד בעולם הזה. בפרט ובפרט בדברי תורה. בפרט ובפרט שאתה עושה רצון השם. בחיים שלך משום דבר מאף אחד, שאף אחד לעולם לא יקופף אותך. אף אחד בחיים. דבר שני, שאל תגור מפני שאל תאגור תורה. אל תבוא ותסגור את התורה, אל תאגור אותה, אל תשמור אותה. יש לך, למדת, קיבלת משהו, שחרר את זה לעולם, למה השם נתן לך? רק בשבילך? בפרט אם זכית להגיע שהשם נותן לך, שדבריך נשמעים ושומעים אותך בארץ, בעולם, לא משנה איפה, אם השם נתן לך את זה, אז למה נתן לך את זה? מה אתה חושב? איך אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? לך רד כי שיחת עמך. אומר רש"י שם במקום, מה זה לך רד? לך רד מגדולתך. שאם אני נותן לך גדולה, למה אני נותן לך אותה? בשביל עם ישראל אני נותן לך אותה. למה קיבלת את הגדולה, אתה חושב? להגיע להיות עם ישראל, משה רבנו, מנהיגם של ישראל, רב גדול בעם ישראל, למה בדיוק קיבלת את זה? בשביל הכיסא שלך? בשביל הכיפלה? שכולם יבואו, יעמדו בשבילך, ינשכו לך את היד? רבי, שלום, רבי, יבואו, יתכופפו לך? שאתה עוקל לאנשים את הכיסים שלהם? עם התרומות, עם המוסדות, כל מיני דברים כאלה ואחרים? בשביל זה קיבלת גדולה? באותו שנייה השם רסק אותך, יוריד אותך להשפטות מי שאתה לא תהיה. אנשים גדולים היו, פית נעלמו מהעולם הזה. אליש הבן אבוי לאחר, מי היה לך גדול ממנו? גמר בחגי ילדה עמוד ב', מי היה גדול ממנו? בסוף פקר טבעה זונה ביום שבת, הלך לפרוצה ביום שבת, טבע אותה. עקר ההוגה של צנון בשבת, אכילי שבת. מה לזה אווירה לא עשה בסוף? מי אתה, יש לך חסינות? זה הנקודה פה.
ואותו אחד רצה כמעט לקחת כל כך עבור להתגלגל על ידו, שכל מי שיכל להתחזק מהערוץ הזה, יכל להיות מושפע ממנו, יכל לבוא ולגדול ולהתעצם ולחזור בתשובה מאיזה סרטון, מאיזה דבר שלא משנה, איזה רב כרגע, מה זה משנה? מיני ומנחי, מנחי תקלה סילה, מה זה חשוב ממי? העיקר שיהודים יחזרו בתשובה, העיקר שיהודים יבינו בדיוק למה אתה פה, מה אתה עושה פה בעולם הזה, מה התפקיד שלך לשמן למשמן עברית, זה מה שחשוב, בנים, בנות, לא משנה מי, מי שזה לא יהיה, העיקר שיהודים יקבלו עליהם עצמם על מלכות שמיים, זה מה שחשוב, זה משנה ממי? זה משנה, אז למה, אינטרס הכיס שלך, פה תהיה קבורתך, אומר בורא עולם, בגלל הכיס, בגלל הדברים האלה, וזה דברים יסודיים מאוד. יסודיים מאוד לאנשים בעבודת השם, בתשובה שלהם, כי יש המון המון בלבול, המון בלבול, רק לדעת את זה טוב. אם השם נותן לך גדולה ומעלה אותך ומרים אותך, רק בשביל עם ישראל. אם אתה לוקח את זה למקומות אחרים, שם תהיה גבורתך, מי שאתה לא תהיה. אז מה שאתה צריך לעשות, זה לשוב על זה בתשובה. לשוב על זה בתשובה. מה אני בחינם, אף אתם בחינם. אני, התורה שלי, לא לוקח לכם על זה כסף. הכל מונח, תרועה מונחת בקרן זווית. כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. כל המשתמש בתגה חלף, אתה תשתמש באות אחת של התורה לאינטרס אישי, למשהו אישי, לדבר לכיס שלך, או לכבוד, לתהילה, לשם, לא משנה מה, חלף. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מבטיח לך, במשניות הקדושות, אני חלף, ולא יזכרו אותך שהיית בעולם בכלל. לא יזכרו מניין בלוויה שלך לא יהיה. קדיש מי שיגיד עליך לא יהיה. לשם אני אביא אותך, אומר בורא עולם. עד כדי כך. אז מי שלקח חלק בדבר הזה, מהר לשוב על זה בתשובה, מהר מאוד לשוב על זה בתשובה, לא להתקרב רק כשטן לעבוד עליכם, לאף אחד. כל אחד מהר לדאוג לעשות על זה תשובה, ואין דבר כזה הדברי תורה זכויות יוצרים. אין דבר כזה. אתה יכול, מההלכה, מהתורה, אתה רשאי לעשות את זה, גם על הספר שלך, גם על השיעורים שלך, נא לא להעתיק, לא לשכפל. אבל אם אתה באמת ירא שמיים, אם אתה באמת יודע מרצון השם, ואתה מחובר לקדוש ברוך הוא, דע את אלוקי אביך ועובדהו בלבב שלם ובנפש חפצה, תדע את הקדוש ברוך הוא, תהיה מחובר אליו, אז אתה תיקח כסף על תורה? אתה רק תגיד, בבקשה, קחו רק, תשתמשו, שיהודים יתחזקו, מי צריך את הדברים האלה? אם מגיע כסף, השם ישלח, מי נותן כסף? הבן אדם ההוא, השיעורי תורה, הספרים שלך, מי נותן? הקדוש ברוך הוא נותן, השם נותן. וככל שאדם מתחזק בדברים האלה ומבין אותם כמה שיותר מהר ושב על זה בתשובה על מה שהוא צריך ומוריד את הדברים האלה, אז השם מגביא אותו בחזרה. אם מגיס דעתו משפילו, אבל אם לאחר מכן חוזר בתשובה מרוממו שוב, עוד אותו דבר, ככה יש לנהוג בכל הדברים האלה, בלי שום חלישות הדעת. מי שמשתמש בתגה בעוד אחת של התורה לאינטרס אישי, חלף מן העולם, תדעו לכם את זה. חלף, אתה השם, יטיס אותך מפה, לא היית פה בכלל, לא זוכר אותך, הקדוש ברוך הוא, לא ייתן לך שריד ופליט בעמיו, לא יהיה לך, לא ישאר לך מאומה. זה כל האדם שיבין את זה טוב טוב, לשם שיקח את הדברים. איפה תמים תהיה עם השם אלוקיך? איפה תמים תהיה? איפה עם הלב התמים? למה? למדת הרבה תורה, אז אתה מרגיש דעתך? התורה הזאת לרועץ תבוא לך. אם אתה לא משתמש עם התורה, אומרת הגמרא מסכת שבת פיחת עמוד ב', יומן ב' עמוד ב', אומרת הגמרא, זאת התורה אשר שם משה, זכה התורה, נעשית לו, זכה האדם, נעשית לו התורה הזאת שם חיים. לא זכה, שם המוות יהיה לך התורה הזאת בסוף. החוכמה, התורה שלמדת, הגדולה שאתה חושב שהגעת אליה, שאתה החכם מכל אדם, כן? אתה חושב אתה חכם גדול, כולם קוראים לך החכם, רבנו החכם כולם קוראים לך, אה? בסוף התורה הזאת תהיה לך לרועץ. זאת התורה ששם משה, שם המוות תהיה לך התורה הזאת בסוף. אתה תמה ואת הנשמה שאתה תקים בגללה. בגלל התורה הזאת, אם אתה לא יודע, להישאר עם תמים תהיה עם השם אלוקיך. תמים, תהיה תמים עם השם. השם מצווה, השם אומר, גבר, אישה, לא משנה, כל אחד בממד ומצב שבו הוא נמצא. תמים תהיה עם השם, תשאר עם אותו לב נקי, עם אותו לב שפל. אותו יהודי זה חלישות הדעת, כמעט נגרמה לו? כאיזה חלישות הדעת, כמה עושה, רוצה זכות הרבים, בלי שקל אינטרס, שקל לא מקבל ולא קיבל על הדבר הזה, שיכל קבל, בא השם נתן לו ניסיון, הבא שאל, קיבל תשובה וקיים מיד, בלי שום עוררים, שמע, קיבל תשובה, נגמר הסיפור מבחינתו, למרות שכל יום יכול כספים לזרום לו לחשבון, לא אכפת לו, נטו לשם שמיים, נטו לשם שמיים, וזו נקודה שבדור הזה, הרבה אנשים מפספסים את התכלית שלשמה הם נבראו, מפספסים לגמרי,
עובדים, עובדים, עמלים, קיימים תורה ומצוות, אבל את מי הם עובדים? ישירות את השטן, ישירות את הסדרך, מגדל אותם, מרים אותם, ובסוף חכה לנקודה איפה הוא משחיל אותם, איפה הוא גומר אותם, איפה הוא בא ובעצם נותן להם את המכה, ואחרי זה הם מתרסקים לגמרי. איך אומרת התורה? מפורש, וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא נותן לך את הכוח לעשות חיל. מי נותן לך כוח לעשות חיל, אתה חושב? מאיפה זה בא? אני? כוחי ועוצם ידי? וזכרת את השם אלוקיך, למה? כי הוא נותן לך את הכוח לעשות חיל. באיזה גיל? בגיל 40-50 תזכור אותו? עד השנייה, עד הנשימה האחרונה שלך פה בעולם הזה, תזכור את הקדוש ברוך הוא. עד הנשימה האחרונה שאתה עוד נושם פה בעולם הזה, וזכרת את השם אלוקיך, כי נותן לך את הכוח לעשות חיל. כל הזמן תזכור את השם. רק איתו, אם אתה עושה, אם אתה נושם, זכית, לא משנה למה זכית. תזכור מי נתן לך את הכל, הכל הקדוש ברוך הוא. תגיז דעתך, תרים את הדעת, השם ישפיל אותך, ירסק אותך עד לקרשים. וזה מה שקורה. וזה מה שאומרת המשנה במסכת אבות. אומרת שמה המשנה, פרקי משנה ט"ז, כל האהבה שהיא תלויה בדבר, בטל דבר, בטל האהבה. כך אומרת שמה המשנה. אבל כל האהבה שאינה תלויה בדבר, אינה בטלה לעולם. ככה בכל דבר פה בעולם הזה, עם האהבה שלך, וזה כל השיעורים מבוסס עליו, כל האהבה שתלויה בדבר, אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, עושה רצון, למה? כי אתה רוצה משהו מבורא עולם, אתה מבין שהוא מקור הטוב, אתה רוצה שישפע לך משהו, הקדוש ברוך הוא, הנה אני עושה בשבילך, מיד עושה ומיד מחפש מה הוא מקבל בתמורה בחזרה. זה הדבר הזה, הוא פסול מהשורש. אין הכוונה שאם אדם חוזר בתשובה, אדם מתקרב להשם, אז הוא עושה את זה בהתחלה, אנחנו נדבר על זה, שאם זוהי בהתחלה עבודת השם שלך, היא גם רצויה, היא גם טובה, לא מיד האדם זוכה להגיע לדרגות הגבוהות, לעבוד את השם בדרגות הגבוהות ביותר, זה עבודה, זה עמל, זה יגיע, זה לא ברגע אחד קונים את זה, זה גם טוב, אבל עליך לשים לך מטרה בחיים שלך, לראות את זה לנגד עיניך, כיצד אתה עולה ומתעלה גבר, אישב, לא משנה מה, היא עכשיו, היא הייתה יוצאת עם בחור, הוא היו חבר וחברה במשך שנה, שנתיים, הם כל הזמן דיברו על חתונה שהם הזוג, פתאום הבחור חוזר בתשובה, הולך ומתחזק, סיפור שעכשיו קרה בניו יורק, שמענו את זה שם שהיינו, בחור חזר בתשובה, מה אמר לה? תותה לור אמר לה להתראות, למה? היא לא הייתה באותו, מה שנקרא באותו ראש שלו, היא לא באותו קו כמו שהוא, היא לא חזרה בתשובה, אבל הוא חזר בתשובה, והיא באמת אהבה אותו אהבת נפש. מה היא אמרה? אתה חזרת בתשובה, אני גם הולכת למדרשייה. הוא הלך לישיבה, היא הלכה למדרשייה ללמוד. עזבה את הבית ספר החילוני שלה, את הבנות, את החברות, את המסיבות, את כל השטויות שיש היום לכל מיני בנות בראש שלהם לצערנו הרב. עזבה את הכל, הלכה למדרשייה. הלכה באמת למה? בהתחלה הלכה בשבילו. אבל מה? תאמו הוא, כי טוב השם. הלכה שמה 3 חודשים. מיד... הרבנית של המדרשייה פנתה לרב, לרב של הישיבה של אותו בחור. אמרה לו, אמרה לה, הבחורה הזאת והבחורה הזה היו חברים הרבה זמן. הוא אמנם, ברוך השם, יותר מחצי שנה אצלך בישיבה, היא בסך הכל 3 חודשים, אבל היא רצינית, התחזקה, היא התהפכה לגמרי. אמר לה, הרב לא, הוא כרגע לא מתחתן, למה? זה לא מספיק. צריך שתבנה יסודות בנפש שלה. זה לא עכשיו אפשר, יש כאלה רוצים לחזור בתשובה, טיק טק וזהו, חושבים, ככה זה נגמר, אבל לא. תשובה זה בנייה וזה יסודות בנפש ובונים ועולים ומתעלים, בפרט שהייתה חילונית גמורה לפני זה. טיפת מושג בדת לא היה לה. אז היא רצתה באמת, והרב שלו אמר לו, לא, הגיע כך וכך, אני לא מסכים לך, לא מאשר לך. אמר הרב, מה אתה אומר אני עושה? ממשיך ללמוד תורה, שוקד על עולמה של תורה. אותה בחורה יכלה מה להגיד באותו רגע? לא מעניין אותי. אני למה חזרתי בתשובה? בשבילו. עוזבת את הכל? לא. אבל התשובה שלה באמת הייתה אמיתית. תאמו כי טוב השם, היא טעמה, הבינה מה התפקיד שלה, מה השליחות שלה פה בעולם הזה, מה זה להיות בת ישראל כמו שצריך, להגיע לכל עירום המעלות בעולם הבית ישראל, גם בעולם הזה, לבעל צדיק ירא שמיים, לילדים כאלה ירא שמיים, תניג את ביתה בחוכמה, בעוז, בכוח, עוז והדר לבושה, משום עוז וכוח, תתלבש בצנות, תצחה הרבה כוח בשביל זה, החברה היום הרסנית, כל הדברים האלה, מה עצר מכיסוי ראש? את רוצה להגיע לגיל מבוגר להיות בריאה, נכון? רוצה שכוחך, שיהיה לך כוח ללכת, תזוז, נכון? רוצה ליהנות מהנכדים שלך, זה הכיסוי ראש תשימי, כיסוי ראש יביא לך בריאות, יביא לך ליהנות מהנכדים שלך בזקנותך, שלא תשבי על כיסא גלגלים, שלא תהיה מרותקת ותוכלי לזוז, להרים יד, לקחת חבק את הנכד שלך, תוכלי להכיל אותו, לעשות לו דייסה, לשמור עליו שהילדים הולכים,
שהבן שלך והכלה שלך נוסעים, לשמור על הנכדים. כל זה בזכות מה? בזכות הכיסוי ראש ששמת, שהיה חום אש אימים בחוץ, ולא אכפת לך מכל העולם אומרים עלייך. התחזקת בזה בצעירותך, כל זהה וזה וטיפת זיה שירדה ממך, הכל זה, הרבי שמעון אומר בזוהר, זה מצטרף לטל שאיתו מחיה הקדוש ברוך הוא את המתים. הטל תורה שמחיה את המתים, זה מצטרף גם הזיה הזאת של אותה אימא, ששמה ומוסרת נפש, בזכות הדברים האלה. אז אותה בחורה אמרה, אפילו אם הוא לא יהיה בעלי, אני אוהבת אותו אהבת נפש, אני לא יודעת, אבל אני החלטתי, זה הקו, זה הדרך שלי בחיים, זה מה שאני רוצה. לא אכפת לי שום דבר אחר, אני הולכת עם השם באש ובמים. היא לא עזבה. זה נקודת שבירה שקיימת לאדם בחיים, גבר, אישה, לא משנה מה, כן? לכאן או לכאן, לכאן או לכאן, איפה הדברים ילכו? ואותו שנייה היא אמרה, לא משנה, והיא אימא. והקדוש ברוך הוא יושב במרומים ורואה הכל. הוא אומר לה, בת שלי, מסרת נפש, באמת חיכית, באמת רצית, מסרת נפש, לא הבנת אפילו שאת יודעת שבשביל מי שעשית את זה, שמתוך שלא נשמע יבוא לשמע, בשביל מי שעשית את זה באמת, הוא אפילו אמר לך לא, כרגע, והבנת שאולי את לא בשבילו, והרב שלו לא הסכינו ללכת איתך, ולא שום דבר. עבר עוד חצי שנה לאחר מכן, עוד הפעם הגיע עלה הדיבור, והיום ברוך השם הם התחתנו ובנו בית בעם ישראל, אותו זוג. איך? בזכות מה? בזכות האמת, שהיא מסרה נפש, הייתה אמיתית עם השם. השם אמר, אני יודע שאתם אוהבים אחד את השני אהבת נפש, אבל מה? אני רוצה שהבית הזה יהיה לו יסודות טובים. שלא פתאום היא חוזרת בתשובה, כי מציעים לה איזה גרויס את תלמיד חכם, ובמקרה אומרים לו, שאומרים לה שלאבא שלו יש איזה, הוא מביא בית ובשידוך, והוא קונה חצי בית וזה, והכל יהיה, או שלוש שנים שכירות הוא משלם, והכל יהיה בסדר, לא חיה נוחות, היא לא חיפשה. הייתה אמת. ראתה בחור, זה האהבה שתלויה בדבר, בטל דבר, בטל האהבה. אבל האהבה שאינה תלויה בשום דבר, אין שום דבר, אינה בטלה לעולם, שיש האהבה בלי שום אינטרס. כמה נשים היום לצערנו הרב, בעלה היה לו כסף, היה לו משכורת טובה, פתאום נגמר הכסף, היא אומרת לו בפנים שלו, נגמר הכסף, נגמר האהבה. היה מביא לה, קונה לה, נותן לה, מרים אותה, תחיקה, תדקר, תגעצי כל חודש, אין בעיה, $10,000, $10,000, לא משנה, אבל נותן לה. פתאום אין כסף, ישר מנפנפת אותו, בלי להזיז אף פעם, בלי... באושר ובעוני את איתו. ואימא, לא משנה מה. עזר כנגדו כתוב. או שאת עזר או שאת כנגדו, כל הזמן, לא משנה מה יהיה בחיים. אפילו תשבו בחוץ, בתוך אוהל תשנו, ותהיו אבל אחד עם השני. אוהבים אחד את השני, לא תרגישו כלום. כי האהבה שלכם תנצח כל דבר. כל דבר. וידעו את זה, כל אדם ידע את זה טוב טוב. אם אתה אפילו לא התחזקת, ואתה לא ברמות האלה שאנחנו מדברים עליהם כרגע. אבל אם אתה נותן לאשתך להיות עם הפייסבוק בבית, נותן את הפייסבוק עניין של זמן עד שהיא מנפנפת אותך. ואתה כלום בשבילה, למה? היא כבר התרגלה אליך, אתה מובן מאליו בשבילה, מה שנקרא כבר היא מועסה בך, כמו מסליק, היא לא שום דבר, ואתה לא יודע לעמוד על שלך, ולהגיד את הדברים שצריך להגיד אותה לפעמים, והזמן משתחרר הכל. בסוף היא תתכתב עם איזה מישהו, עם איזה כל אחד, כל מיני שיצאו לה עצות, כל מיני עם הדוד שלה ועם הבן דוד שלה ועם החברים למיניהם, איזה חברים, איזה דברים כאלה? עם איזה אישה צריכה להתכתב עם איזה גבר? עם איזה גבר צריכה להתכתב? מה זה הדברים האלה? גבר בעבר, הזכרנו את זה בעבר באחד השיעורים, אמר שלח צלצל לשלום בית, מה הוא רואה? אשתו שולחת הודעה לבחור אחד, בוקר טוב כפרוני, הוא שולחת לבחור אשתו, בושה וחרפה. אישה, בחורה, אישה נשואה, שולחת לבחור אחר, בחור מהעבודה שלה. עכשיו, מה העבודה? גבר שחושד באשתו חייו אינם חיים. חייו אינם חיים שחושד באשתו. ויותר מדי יש כאלה, הוא חוזר בתשובה, הוא כבר קובר את אשתו בדרך. הרג אותה, רצח אותה. היא אוכלת, לא מזמן, כולם אוכלים בשר. היא לא רוצה לאכול בשר, היא רצתה לאכול דברי חלב. ישבה בקצה השולחן. כלים פלסטיק אחרים לגמרי, אבל הוא מה? הוא שמע דרשות, שמע שיעורי תורה, ואז הוא בא עם כל האמוציות אליה, מה את אוכלת חלב לידינו? את רואה שאנחנו אוכלים בשר? מה הבעיה שלך? מה הבעיה שלך? יושבת בצד, בפינה, מה אתה בולע אותה? למדת שתי הלכות, נהיית רבי עקיבא, אתה חושב? מי אתה? ירובעם בן נבט אתה אם אתה מתנהג ככה. מי אתה? איך אתה מתנהג עם אשתך? איזה הדברים האלה? זה תשובה? ככה זה רצון השם? תתנהג, זה מה שהתורה פועלת עליך, פעלה עליך? מה היא תגיד, האישה? לא רוצה לראות לא אותך ולא את התורה שלך. אתה מסניא את התורה עליה, תבנה אותה, לאט לאט. תחמיא לה, תחזק אותה, שתרצה לעשות את הדברים האלה.
לא שתקיא אותה ממנה. זה אין הרבה אנשים טועים פה בדור הזה, זה בעלי תשובה, צערנו הרב, משובשים. מי מלמד אותם? איך ככה מלמדים תורה? צריך להגיד, יש הבדל עצום. כשאתה בא, שומע דרשה עם כל, עם כל החרבות ללב, עם הכל, הכל טוב יפה. אבל כשאתה תבוא ותתנהג ככה בתוך הבית שלך, מה הקשר? אתה שומע איך אתה שומע, זה שיפעל עליך, ושיכנס לתוך הלב, ויחדור עליך, וישנה אותך, את האינסייד שלך ישנה. זה מה שרוצים. אבל אתה שתבוא ואתה תתנהג ככה עם אישה, צריך לדעת איך לדבר לאישה. ככה מדברים לאישה, מדבר לה כאילו שותף שלך בביזנס, כאילו חבר שלך. ברגע אחד אתה יכול להרוס מה שבנית. לאדם אתה בונה את הבית שלך. אתה בונה. אם הבית שלך נכשל, אתה נכשלת. אם יש לך כישלון, אז אתה נכשלת. ואתה צריך להיות כל הזמן ערני, בפרט בדור הזה. בפרט, והחלש יאמר חזק אני. החלש הוא יבוא ויגיד, אני הבית שלי חזק, אני לא יקרה לי כלום, לא יימד, לא משנה מי שאתה לא תהיה. רגע אחד, תסיר את הפיקוח, את העיניים שלך לא טוב. אלא אם כן יש נשים באמת באמת צדיקות. אבל לצערנו הרב, זה לא הרבה. האחוזים הם מאוד בודדים. שאישה היא נטו מתבטלת לבעלה, יודעת שבעלה צדיק, ירא שמיים, היא עושה כל מה. כמו שהרמב״ם אומר, הלכות אישות, פרק ט"ו, הלכה י"ז, י"ח שם, מביא הרמב״ם, היא עושה מעשה על פיו, כל מה שהוא אומר לה, כל מה שהוא רוצה, היא כבר עושה מכינה, היא כל כך ירא שמיים, כל כך היא רק רואה את הקדוש ברוך הוא, רואה את בעלה כמו מלך, לא אכפת לה משום דבר אחר בעולם, רק הוא לנגד עיניה, רק הוא. איזה אישה כזאת, אתה לא צריך אפילו להגיד לה מילה. הכל, כל הזמן רק לחייך עליה, לאהוב אותה, ללטף אותה, לנשק אותה, רק זה מה שאתה צריך עם אישה כזאת. אבל אין, כמה כאלה כבר יש? יש, ברוך השם, לא אלמן ישראל, לא בצדיקים, לא בצדיקות, כן? אבל כמה כבר? אז כמה חשוב שאדם לא ייתן לבית שלו, יתמוסס לו בידיים שלו? לא יהרוס את הבית, אתה בונה את הבית, אתה עושה הכל. הכל בידיים שלך, אתה הרוס שום דבר. תדע איך להתנהג, תדע לעשות הבדל בחיים. בין דרשה ששמעת, בין שיעור תורה לאיך אתה מתנהג בבית שלך. זה הבדל שהוא חובה לדעת איך לעשות אותו. איך אתה בא, איך אתה ניגש לכל אדם, מה התוצאות שיהיו, מה השלב הבא שאתה רוצה שיהיה, מה פלן בי, מה יכול להיות, מה ישתלשל מהדבר הזה. אתה תראה את העתיד, אתה תבוא את העיר, מה זה ייתן? זרקת להערה כרגע לאשתך, מה זה ייתן הדבר הזה? זה יפגע בה, לא יפגע בה, יפעל את הפעולה שאתה רוצה שהערה, אם לא, אז תשאר בשקט, אז למה? לבוא, אתה עם מצבים פה על הצבים, בסדר. אתה תהיה עם מצבים בסוף ברבנות, עם מצבים, שם אתה תגיע, אתה תצא גם על הדיין בסוף ברבנות. זה מה שיהיה הסוף שלך, של כל אחד ואחד. לדעת את זה טוב טוב. כל האהבה שתלויה בדבר, בטל דבר, בטל האהבה. אהבה שהיא לא תלויה בשום דבר. שהיא פשוט, היא לא רוצה את הבחור, בגלל שהוא נשמה טובה, היא רוצה אותה בגלל זה, לא בגלל כסף, לא בגלל היופי שלה, לא בגלל שום דבר שקיים בעולם. לא מזמן שמענו סיפור על אישה אחת. אישה אחת שכבר איבדה טעם לחיים, הגיעה למשקל מאוד מאוד גבוה, ממש גדלה במשקל שלה, והיא כבר לא מצאה כמעט טעם לחיים, הגיעה למצב שבעלה הוא זה שסועד אותה, מקלח אותה, הכל כבר לא הגיעה למצב שהיא ממש איבדה רצון לחיות. ופעם אחת שזה קרה, שבדיוק שבעלה סועד אותה, הייתה אומר, הייתה בוכה, היא הייתה מבקשת סליחה מבעלה, אמר לה, למה, מה קרה? שאת הבאתי אותך למצב הזה, שאתה צריך לבוא, לסעוד אותי, לבוא להיות איתי, לבוא לעשות כל הדברים האלה, מתנצלת, בוכה לו. ושאני כזאת גדלתי, כי אתה לקחת אותי 60 קילו, פתאום קיבלת אישה כפולה, מצטערת, מה אני עושה? אני מתנצלת, ממש בוכה לו, בוכה לו עם כל הלב, הנשמה. אומר לה, לא, על מה את בוכה? אני לא התחתנתי עם הגוף שלך, התחתנתי עם הנשמה שלך. ועם הנשמה הזאת שיש לך, אני איתך עד 120, ובעולם הבא, עד מיליארדי שנים אני איתך. רק בגלל הנשמה שלך התחתנתי איתך, לא בגלל הגוף, לא משל שום דבר. היום האישה הזאת ירדה 50% מהמשקל שלה, חזרה לחיים, והיא סיפרה את המעשה הזה, היא סיפרה את הסיפור הזה. איך שבעלה היום אישה שמשתדלת לזכות את הרבים, ברוך השם, כן? היא באה ומספרת את הדברים האלה, והיא אומרת, רק המשפט הזה של בעלי, זה מה שמנע ממני להיות מתחת לקבר היום, לקבר, ולאבד כל טעם לחיים, כל טעם. רק המשפט הזה, לא התחתנתי עם הגוף שלך ולא שום דבר. התחתנתי עם הנשמה הטובה והטהורה שיש לך. ואת זה אני אוהב, ואת זה אני רוצה. ואת זה אני אתפח כל החיים שלי. עם זה אני התחתנתי. המשפט הזה היא אמרה, זה מה שבנה אותה, הרים אותה, והביא אותה ליום לאיפה שהיא נמצאת היום. עומדת על הרגליים שלה, מתפקדת ועושה הכל במו ידיה. אז זה מה שכתוב. גם אישה בונה, אישה הורסת. אבל היום גם גבר, אתה יכול לבנות וגם להרוס הכל. להרוס הכל בידיים שלך, תדע איך אתה מתנהג, תדע איך אתה מחנך את הילדים שלך,
וכמובן, קח את הקדוש ברוך הוא איתך שותף בחיים, בין גבר בין אישה, לא תעשו את זה, זה יבוא לכל אדם כרועץ בחיים שלו. החוכמה, לא משנה מה שאתה לא תהיה, אתה תהיה חכם גדול אם אתה תשתמש בזה. אינטרס אישי, לבוא ולהתגדל על הדבר, ולרצות מזה אינטרסים כאלה ואחרים מהקדוש ברוך הוא, תדע לך את זה? אמרנו את זה, בתחילת הדרך הדבר הוא רצוי, הדבר הוא ודאי בסדר, אבל בהמשך החיים, שהחיים מתקדמים, הדבר הזה לא ייתכן ולא יעלה על הדעת. אתה צריך לדעת, האהבה שהיא תלויה בדבר, בטל דבר, בטל האהבה, אבל האהבה שהיא לא תלויה בדבר, אינה בטלה לעולם. התחתנה עם הגבר, אפילו אחרי 15 שנה, הוא נקרא, נפטר בעלה, היא לא מתחתנת, היא שומרת לו אמונים, היא לא מחפשת, יאללה, הלך, נהיית אלמנה, יאללה, ניקח איזה בחור, ישר נתחתן, ישר פה. יש כאלה נשים, לא שזה אסור, אפשר להתחתן, אבל אישה כל כך, הייתה אישה של גבר אחד, כל החיים שלה, כל החיים שלה. יש גם גברים, כל מיני דברים שצריך לדעת, כל דבר, איך לעשות אותה עם הדרכה הנכונה. זה בעיקרו, אפילו אומרים לה, למה? מציעים להצעה טובה. היא לא יכולה בנפש שלה. אישה של גבר אחד כל החיים שלה, אפילו בעלה לא משנה מה, פתאום היא צריכה לסעוד אותו, פתאום הוא צריך שהיא תטפל בו, הוא לא, כבר לא יכול לתפקד בסיבות כאלה ואחר, לא משנה מה, היא לא הולכת ומחפשת איך להחליף אותו. למה? זה אהבה אמיתית, זה לא אינטרס. ושורש המילה אהבה זה נתינה. כשאתה אוהב מישהו, אתה נותן לו, אתה מעניק לו, אתה לא מחפש וחושב מה אני מקבל ממנו. הרבה בעלים וגברים ונשים גם טועים בזה. אני נותנת לך, עושה לך, מגייצת, מחפשת, מכינה לך אוכל, מכה לך, הכל. מה אתה נותן לי? מה איתי? מה עם החופש שלי? מה עם הפה? יש לי 4 ילדים על הראש שלי. במקום לשמוח שהשם נתן לך 4-5 ילדים, לתנו, יש לך מה, כואב לך הראש? תשמחי, תגידי תודה להשם. תגידי להשם תודה. יש לה כל הצרות, היא חושבת. את רוצה לדעת מה זה באמת צרות אמיתיות? שהשם יעמיד אותך בחיים שלך עם צרות אמיתיות מול העיניים שלך, שאז באמת תראי מה זה צרות? אז מה? אז תשתכנעי? אז תגידי לשם, השם, תחזיר אותי חזרה לפני שבאתי והתלוננתי אליך. אחרי זה מה אגיד לך, השם? מה את חושבת? מתי? שאלה לפי בקשתך, את תתקבלי מוסר. את תבלי לי מה זה מה שנתתי לך, שלא יודעת להעריך את זה. זה הנקודה פה. וכל אדם, לא משנה באיזה מעמד ומצב הוא נמצא, לדעת את זה טוב. שאתה עושה משהו בשביל אשתך, אשתה אישה בשביל בעלה, תעשו את זה נטו, לא בשביל לקבל שום דבר, כי אז האהבה ותבנו את זה, זה לא ביום אחד. נשמע ככה שאומרים את זה, וואו, באמת נשמע טוב ויפה, אבל זה לא ביום אחד, זה בנייה תמידית, קודם כל בנייה בנפש שלך, שתדע מה זה ללכת ולהתחתן. יש כאלה חושב או חושבת, יאללה, מתחתנים להתחתן, היא כבר תהיה עם השמלה הלבנה לכל החברות שלה, לכולם יקנו בה, וואי, היא התחתנה, יופי. ואז מה? זה מה שנקרא להתחתן? זה מה שצריך לבנות בית, צריך לדעת מה זה להיות אשת בית, לדעת מה זה להיות אישה לבעל, אמא לילדים, לדעת להחזיק את הדברים האלה. גם אתה בתור גבר, יאללה, להציע לנישואים, קורא על הברך, מציע לנישואים. בסדר, זה מה שאתה רוצה, הצעתי לנישואים ויסכים, אתה מתחתן, מה עלה? תתנהג כמו שאתה מתנהג, עדיין ככה איתה בבית, בתור חברה היא עוד סבלה אותך, נפרדתם, חזרתם, אבל בתור אישה היא תסבול אותך? מה אתה חושב? אין לסבלנות היום. אותו דבר גם לדעת, כעס שתלוי בדבר, בטל הדבר, בטל הכעס. יש לך איזה סכסוך עם מישהו, אותו דבר, אותו נקודה שהיה עליו סכסוך, באתם ופתרתם אותו, אותו שנייה בטל גם הכעס. האישה יש לה מחלוקת עם חברתה, אדם יש לו מחלוקת עם חברו, ויכוח כזה או אחר. אתה באת, טיפלת בדבר, ביקשת סליחה, מחילה, נגמר, בטל הדבר, בטל כל הדבר הזה. התבטל הדבר שבגללו רבתם. בטל הכעס, בטל כל העניינים שהיו ביניכם, המחלוקות שהיו ביניכם. אז זה אדם חכם גם יודע לבוא לטפל בבעיה מהשורש אם קיימת בדבר כזה או אחר, בשביל לבוא ולהמשיך ולהתקדם בחיים. וזו הנקודה, אנחנו אמנם התרגלנו לדבר הזה שאדם רוצה מיד תשלום על דברים שהוא עושה, אבל הדברים הם לא כך. אומרת הגמרא בעבודה זרה דף ג', עירוב עם כ"ב עמוד א', אומרת שם הגמרא, התורה זה היום לעשותם ולמחר לקבל שכרם. אדם רוצה, אוהב קש מזומן, עץ הרע תמיד משלם מזומן, רוצה לעבור עבורות, במקום אתה מקבל טענה שאתה רוצה, על המקום עכשיו, קש מזומן, אתה לא מחכה, אתה גונב מיד דולרים בכיס. רוצה לעבור עבורות עם נשים, מיד מרגיש את התאווה, את הענה, אחרי זה אתה מרגיש איזה סמרטוט אתה. או אישה איזה סמרטוטט. מרגישים את זה בדיוק, כל אחד מבין את זה בדיוק, מי הוא ומה הוא ועד כמה ומה הוא שווה. אבל לכתחילה, תורה זה לא ככה לדעת. את חפש דיווידנדים על התורה, זה בבורסה.
שם תחפש, תבוא, תשאל, תפתח את הפה, אבל עשה מצוות לשם פועלם ודבר בהם לשמם. התורה זה לא כך. עשה למען שם שמיים, כי זה התכלית של לשמה נבראת ובשביל זה אתה פה. וזה מה שהגמרא שם אומרת, הדעת, ולזכור את זה כל החיים טוב טוב, שכל מה שהתכלית של לשמה שאתה נמצא פה, שהתורה זה לא היום עכשיו אתה מקבל, זה לעתיד לקבל שכרם, זה לא עכשיו. יש דברים שיש מצוות של תפירות אתה מקבל פה, גמרא שבת, קכ"ז שם, מעריכה שם, אוכל פירותם, אוכל, הקרן קיימת עולה למה, ואוכל מפירותם בעולם הזה. אומרת הגמרא, מביאה ואומרת במסכת ברכות דף ט"ז, אומרת שם הגמרא, רב ספרא אמר, אנחנו אומרים את זה, יהיה רצון מפניך השם אלוקנו שתשים שלום בפמליה של מעלו ובפמליה של מטה, ובין התלמידים העוסקים בתורתך, ובין שעוסקים לשמה, ובין עוסקים שלא לשמה. תשים שלום במי שעוסק לשמה ובמי שלא עוסק לשמה. היום, על ידי השיעור הזה, הכללות של כל ההבנה של האדם, הוא יוכל בהחלט להבין מדוע יש אנשים מושחתים, גם משחור לבן, לצערנו הרב, קוראים להם כל מיני רבנים כאלה ואחרים, איך הם מגיעים לדברים כאלה, אתם תבינו שהרבה פעמים האדם לא חשב, לא תכנן להגיע לשם, אבל לצרה פשוט, מה שנקרא, תפר אותו יפה יפה מבפנים, עד שמה? נתן לו את הגליוטינה בתוך הלב ובתוך הנשמה, והרג אותו לגמרי, גמר אותו יצרה השטן. וככל שאדם, אל יחשוש בעיניך, איך אדם גדול נפל, איך גדולים נפלו, אל יראה בעיניך הדבר. מה בסוטן מבית אומר שם הגמרא, מה מסכת סוכה דף מבית אומר שם הגמרא, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אתה חושב לך יש יצר הרע? אתה יודע איזה יצר יש לרב שלך? או לרב הגדול, או לרב העיר, או לרב ההוא והרב ההוא? אתה יודע איזה יצר פי מאה ממך, מי אתה? איזה יצר יש לך? על מה לך יש יצר הרע? אם לקום לתפילה בבוקר? אתה יודע מה איזה יצר יש לרב? אם הוא עוד דקה יכל לעסוק בתורה ולא עסק, הוא כל הלב שלו נאכל לפני. הוא עוד דקה יכל לעסוק בתורה. הלך לישון 5 דקות לפני זה לניוח, וחמש דקות שיכל עוד לעסוק, על זה הוא נאכל, על מה אתה מדבר? אתה חושב שלך יש יצר הרע? כלום יש לך, נמלה יש לך, איזה יצר יש לך? אתה לעומתו. לעומת הגוליית הזה שיש לו בפנים. אתה חושב לך יש יצר הרע? אל יראה בעיניך הדבר. וככל שאתה גודל, ככה עליך, עד רבה, אדם צריך להבין את זה, זה הרבה אנשים לא מבינים את זה. חושב, הוא גדל, והתעצם, ונהיה חכם גדול, לא משנה מה. ככל שאתה תחליט הידיעה שתדע שאתה באמת לא יודע, עד רבה. ככל שתורה מתווספת בך, כך יותר שפלות אמורה להתווסף בך. כך יותר ענווה אמורה להתווסף בך. לא לבוא וגדולה ולחפש תארים, לא. לא בשביל זה התורה באה. יש בך תורה נכנסה בך, כך עוד יותר לבוא ושיותר להתרגש כאלה, מה פתאום? הוא רואה איזה משהו זרוק בבית הכנסת? אני אתכופף וירים, הוא הרב הגדול, מה? הוא יתכופף, ירים, ינקה, יעשה איזה משהו? הוא רואה משהו מלוכלך, קרה משהו, ילד הגיע, עשה שם איזה משהו צרכים בתוך, הוא יבוא, ייקח סמרטוט, ינקה, מה? הוא הרב הגדול! בית השם מתבזה, ככה זה לא אכפת לך? אתה לא, לא, מה, אתה תרים, יראו אותך מתכופף, מרים, מנקה, מה יחשבו עליך? זה אדם טיפש שבעולם, זה רק גאווה ויצר הרע. ככל שאתה גודל ואתה מתעצם, וככל שאתה מבין בעצם מה זה תורה ומה זה חוכמת התורה, כך מידת הענווה אמורה לעלות ולגדול בך, והשפלות אמורה לעלות ולגדול בך. יש כבוד התורה, יש חוכמת, זה לא קשור כרגע, צריך לדעת ולעשות את ההבדל, מתי כן, מתי לא. על כל דבר שבקדושה שאתה רואה שיש שדרוש ואתה בא, מה פתאום? אני אעשה? מי אתה חושב את עצמך? מי אתה? מי אתה ומה חייך? כל אדם, מי שאתה לא תהיה? הולך עם האף למעלה? מי אתה בכלל? מי שאתה לא תהיה? אם אתה לא אנו עבדו דקודש הבריחו, אם אתה לא עבד של הקדוש ברוך הוא, שזה כל המגמה והמטרה שלך פה בעולם הזה, ולא משנה באיזה גיל אתה ומה אתה עושה, אם זה לא מה שיוצא ממך, אתה מפספס את המטרה שלשמה אתה נמצא פה. פספס אותה בביג טיים אבל, כן? ממשיך פה. יהיה רצון שעוסקים בתורה לשמה. רבא אמר, גם אפילו שאלה שלא עוסקים בתורה לשמה, הלוואי שמה שיעסקו בתורה לשם שמיים באמת. רבא אומר, תכלית חוכמה, התשובה ומעשים טובים. מה תכלית החוכמה שבאה ומתווספת בך? זה שתחזור בתשובה ותרבה במעשים טובים. שלא יהיה אדם קורא ושונה. קורא, כבר לומד תורה, חוזר בתשובה ומה? בועט באביו, בועט באמו. רב שלום, לא מזמן, בא תשובה אחד. אבא שלו, אמא שלו, באו, קראו לו, רצו איזה משהו. צאו לי מהחדר, אתם לא רואים שאני לומד תורה? צועק על אבא שלו ועל אמא שלו. צועק עליהם, אתם לא רואים שאני לומד תורה? חכם חלם זה. צריך לשים אותו בכלא, בצינוק אחד כזה, לומד תורה? התורה שלך להשפטות את התורה שלך. אתה חושב השם רוצה את התורה שלך? התורה שלך הולכת לכלבים, צריך להשניח אותך ואת כל מה שאתה לומד ביחד. זה מה שהשם רוצה, תורה כזאת? תבוא תצעק על אמא שלך, על אבא שלך? אפילו, בפרט ובפרט שהם לא שומרים והם לא יודעים מה זה תורה ומצוות. ככה יתקדש שם שמיים על ידיך?
זה מה שיגידו, תראה מה התורה עושה לבן שלי. הם יקריא להם חלק בתורה, אבו רק הולך ונהיה אנטי יותר. יותר אנטגוניזם ליצר לו בינך למה שאתה מייצג. לאבא, לאמא, לכולם שראו אותך, לכל החברה. וזה דרכה של תורה, שלא אדם קורא ושונה ובועט באביו ובאמו וברבו. יש כאלה כבר? הרב שלו מדבר איתו כאילו חבר שלו. אתה ליד הרב שלך, אתה צריך להיות כל אחד ברטט. לבוא לשקול מילים. כל שנייה, כל דבר חושב, מה אדם צריך לראות שנמצא ליד רבו. לראות כול כולו. Not foot more over. שיתפו רירי, נטוף לחמש, שיזיר ממך שאתה נמצא ליד הרב שלך. יש אדם 50 שנה לומד תורה, בא מדבר איתו כאילו חבר שלו. רב גדול בתורה, בא פונה אליו כאילו איזה סחבק אחד על הגדר. חבר שלו מהשכונה. מה זה הדברים האלה? או פונה קורא לו בשם שלו? איזה דבר זה? מה זה הדברים האלה? אתה רואה אנשים? אדם רב 50 שנה הוא רב. יש לו נכדים בגיל שלו, הוא בא קורא לו מדבר איתו כאילו זה חבר שלו. רב שלך, את השם שלו אסור לך להזכיר. הרב, כבוד הרב, מה זה הדברים האלה? כמה זהירות צריך בדברים האלה? ומי שלא יודע לעשות את הכבוד הזה, לא אף פעם כבוד להשם. אף פעם כבוד להשם. יראה השם יכבד. כל אדם שהוא ירא שמיים. על אחד כמה וכמה אם הוא רבך, אם הוא הרב שלך. שמי קרא רבו של אדם, אומר את הגמרא בקידושין, למד בת עמוד בת עמוד שם הגמרא, שרוב חוכמתו למד מהאדם הזה. רוב החוכמה, הדרך, ההכוונה בחיים, למדת מהאדם הזה, זה יקרא הרב שלך. אומר את הגמרא, אפילו ראית את האוזניים של החמור, של הרב שלך, אתה כבר צריך לעמוד. לא ראית את הרב שהוא רכוב על החמור. יש דלת, התקרב החמור, אתה מזהה אותו שזה החמור של הרב שלך שהוא רכוב עליו, רק את האוזניים שלו ראית, אתה כבר עומד, אומרת הגמרא שם. לא ארבע עמות. לא ארבע עמות כמו כל אדם, מבוגר או רב או תלמיד חכם. לא רק התקרב לדלת עמותיך, לא. לעמוד כבר. Not foot more over, שאתה כולך ברטט ובזיע. ככה עושים, ככה מתנהגים. אומר אל בועט באביו ובאמו וברבו, ובמישהו גדול ממנו בחוכמה ובמניין, לא למד שנה, שנתיים, שלוש, הוא כבר, זהו, הוא כבר צריך לשים עליו, לשים אותו להיות הרב הראשי כבר. הוא כבר יודע, הוא סותר את הרב שלו, הרב, לא מתאים לי מה אתה אומר. לא נראה לי, תביא עם קורות, יכול להיות שהרב אתה, כל אדם, אף אחד במהלך, כל אחד, משה רבנו, וישמע משה ביתיו בעיניו, אומר ראשי, הודה ולא בוש, אמר תהיתי, משה רבנו, כל אדם יכול לטעות. כל אדם יכול לטעות. אז אפילו אדם, אפילו הבאת, עמדת, אז אשריך, ברוך השם, אומרת הגמרא, וסרת אני דבזיין, אומרת שם הגמרא, הרבה תורה למדתי מרבותיי, ומחבריי שישבו למדו איתי יותר מהרבנים שלי, ומתלמידיי יותר מכולם, מהחברים ומהרבנים ביחד. גם התלמידים חדדים את הרב. באים, שואלים שאלה, תק, הכל מתהפך, כל סברה של המות יכול להתהפך לגמרי, בגמרא, בדברים כאלה, הכל יכול להתהפך לגמרי, בשאלה אחת. אז מה, באים ומה? לא, העיקר להגיד, אני צודק, יש כאלה אנשים. הוא לא יגיד תהיתי, הוא לא יגיד תודה, ישר כוח, לא משנה, הוא לא יגיד למה כל גאווה, מה זה המתתה של תורה? מה אתה מתעסק עם כבוד שלך? עד רבה, ככל שאתה אומר תהיתי, עד רבה, אנשים יודעים להעריך אותך, אתה יודע להגיד תהיתי. שאתה לא תהיתה, תגיד, אתה לא מטועה, זה הנקודה, זה ההלכה, לדעת את זה טוב. גדול ממנו שלא יבד במי שגדול ממנו, בחוכמה או במניין, שנאמר, ראשית חוכמה, יראת השם שכל טוב לכל עושיהם. לעושים לא נאמר, אלא לעושיהם. לעושים לשמה, ולא שעושים שלא לשמה. מי שעושה לשם שמיים, ולא מי שלא עושה לשם שמיים. וכל העושה שלא לשמה, נוח לו שלא נברא. פתחו את הזוהר, פרשת תולדות קמ"ב, מה רבי שמעון כתב שם. אם אתה עוסק בתורה שלא לשם שמיים, עדיף היית לא היית בא ויוצא לאוויר העולם בכלל. עדיף הייתה, היה ירושלמי, כותב מסרת ברכות בירושלמי, מוטב היה מתהפך שלייתו על פניו ולא יוצא לאוויר העולם. עדיף היית נשאר בתור הרחם של האמא ושמה תהיה קבורתך. עדיף היה אם אתה עוסק בתורה לא לשם שמיים, לשם קינטור ולשם כל הדברים האלה. כך מי מצאנו ככה? זה אומרת הגמרא, מי היו? יש שתי חכמים. דואג האדומי. דואג האדומי אומר את הגמרא בחגיגת הדבר ומודבט, מסך את סנדרין קופה ומודבט אומר שם הגמרא, דואג היה דור 300 הלכות על מגדל הפורח באוויר, זה מגדל בבל. כמה חכם היה, כמה גדול היה בתורה, 127 דרשות יכול לתת לך על כל סאבג'קט שבתורה, על כל נושא 127 דרשות, נותן לך, מדבר בלי סוף, בלי סוף. שילוח הקן, 127 דרשות, מתחיל למנות לך על מצוות שילוח הקן. כל נושא שבתורה, חכם גדול, עצום, על אף אחד לא נאמר שלא יצא מבית המדרש כל ימיו, שישב בבית המדרש כל ימי חייו, על דואג זה נאמר, שישב בבית המדרש כל החיים שלו. כל החיים, אבל מה בסופו של דבר? אומרת הגמרא, שבעלה
לא מת דואג, אומרת הגמרא בסנהדרין, קופי עמוד ב' וקופה ועמוד שם בסוף פרק חלק, אומרת שם הגמרא, לא מת דואג, עד שבא מלאך סתרו על פי ושיקחו כל התורה כולה. לא מת דואג, בפרט מתי, אומרת, אומרת הגמרא, בגיל 34. איך אומר דוד המלך בתהילים על שם דמים ומרמה, לא יחצו ימיהם, הוא כותב שם. ימי שנתנו בהם, 70 שנה, תהילים צדיק. 70 שנה חצי, 35. בכמה מת דואג? 34. לא יחצו ימיהם, חצי הימים שלו לא חצה. למה? אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם, לא חצו את הימים שלהם. ודואג, אומרת הגמרא, לא מת דואג עד שבא מלאך וסתרו על פיו ושכחו כל התורה כולה. כל התורה כולה השם שכח לו אותה. למה? נשאלת השאלה, אומרת הגמרא, למה? בשביל שישלוט בו אור הגיהנום. אור הגיהנום ישלוט בו. אומרת הגמרא, מסרת חגיגיה דף ז' בדף האחרון, תלמידי חכמים, אין אור של גיהנום שולט בהם. קל וחומר מסלמן, אומרת שם הגמרא, שמישהו תלמיד חכם יש לו תורה, תורה, אש הגיהנום לא שולטת בו. בשביל זה אומרת הגמרא, מסרת סוד דף ק"א, בהתהלכך תנחה אותך בשקופך תשמור עליך, והקיצות הייתי שיחך, בשקופך תשמור עליך, בשקופך זה בקבר, שהתורה שומרת, מגנה ומצלה על הבן אדם, גם באלמדין, גם באלמדייתא. ואם אתה בא עם כל כך הרבה תורה, אי אפשר להתקרב אליך. אי אפשר לבוא ולפגוע בך בתור בן אדם. לא ניתן, אתה חסין. יש לך גדרים מסביבך, אם אתה עם התורה, יש הגיהנום לא תשלוט בך. אז בשביל זה בא המלאך, סתרו על פיו, ושכחו כל התורה כולה. שלמה? שתשלוט בו יש הגיהנום. בלישה בן אבויה זה לא נאמר. למה בלישה בן אבויה זה לא נאמר? ובדואג זה מה שקרה לו. גם בלישה בן אבויה בא, ירד מהדרך, אבל אומרת שם הגמרא שבסוף באו. בא רבי יוחנן, שם רבי מאיר אומר שם, גבולה לך למקלה לרבה? גבולה לך מה שעשית לרב שלך? שורף אותו בגיהנום, לקח אותו לשם? אומר רבי יוחנן, שאמות מן העולם, אני אעלה אותו מהגיהנום. אומרת הגמרא, כאשר מת רבי יוחנן, פסק הותרה מקברה דאחר. פסק האש, פסק האשן מהקבר של אחר, של איש בן אבויה. כל זה פסק לו, למה אעלה אותו בסוף? למה? למה לדואג זה קרה, ודואג שכחו אותו כל התורה, ולאישה בן אבויה לא? למה? כי דואג האדומי כל החיים שלו, אבל כל החיים שלו למד לא בשביל שם שמיים. הוא לכתחילה למה למד? למה עסק בתורה? להיות, לבוא ולהתגאות, לנפח שכל הזמן יעמדו בשבילו, ינשקו לו את היד, יכבדו אותו, כבוד חכמים ינחלו, כבוד הוא רוצה, תהילה הוא רוצה, חשבונות בנק מפוצצים, לרוקן כיסים של אנשים, בשביל זה עולם התורה דואג. רק בשביל הדברים האלה, אינטרסים אישיים. ואומר הקדוש ברוך הוא, מה? עשית מהתורה של אינטרס הכיס שלך? אני קובר אותך, אומר בורא עולם. בורא עולם הוציא לך חוזה, גומר אותך. מהעולם הזה ומהעולם הבא. לכך אומרת הגמרא, מה היה איתו בסוף? באו שלושה מלאכי חבלה, גמרא בסנהדרין ק"ו עמוד ב', אומרת הגמרא, באו שלושה מלאכי חבלה, אחד שכיח כל התלמודו, אחד שרף את הנשמה שלו, ואחד פיזר את האפר שלו בבת הכנסות ובת המדרשות של דואג. זה מה שהיה איתו בסוף. שריד ופליט בעמיו לא נשאר. שום דבר לא נשאר ממנו. זה מה שקרה עם האדם הזה. למה זה קורה? כי כל התורה שהוא עסק בה וכל מה שהוא עסק, עסק בזה לא לשם שמיים. לא לשם שמיים. איך אומרת הגמרא? אומרת פורש, מסר פסחים דף נ' עמוד ב', שאומרת הגמרא, נזיר כ"ג עמוד ב', סוטה כ"ב עמוד ב', סוטה מ"ז, אומרת הגמרא, איך אם ט"ז עמוד ב', אומרת הגמרא, סנהדרין ק"ה עמוד ב', אומרת שמה הגמרא, לעולם יעסוק האדם אפילו בתורה שלא לי ובמצוות שלא לשמה. למה? שמתוך שלא לשמה, אחרי זה יבוא בסוף לשמה. אתה תעסוק בתורה לא לשמה, אבל בהתחלה. אבל אתה לומד תורה, מתעצם, מבין מה רצון השם, ואתה ממשיך לעשות בתורה לא לשם שמיים? אתה ממשיך לעשות ולהיראות צדיק בשביל להתחתן עם איזה בחורה טובה, בחורה צדיקה, להיראות, לעמוד עליה, להנדס אותה, לחפש שידוך, להתחתן, בשביל זה אתה עושה מה שאתה עושה? או שאתה מה עושה? הוא אומר, אני מקיים נצוות כאלה ואחרות, מתחיל להניח תפילין לשמור שבת ולהתגלח בסכין גילוח, למה? שאני אזכה להיות עשיר. כמו שהתורה אמרה, שמי שעושה את המצוות האלה בסוף מתעשר, כן? בשביל זה הוא זוכה ובא והוא רוצה, הוא יתעשר בעולם הזה. הכל טוב ויפה להתחלה. בשביל זה כתוב, יעסוק אפילו שלא לשמע. שבגלל שלא לשמע אתה בסוף תבוא לשמע. עם חוכמת התורה אתה תבין, מה אני מוכר? אני מוכר יהלומים בכלום, בגרושים? אני עסקתי בתורה, למדתי תורה, קיימתי מצוות, מה אני מוכר את זה? בכמה פרוטות? לא שווה לי, עזוב, תן נחיה בתוכת, לא נקבל את הכסף, יהיה לנו שכר שלם לעולם הבא. לא צריך למכור את זה בפרוטות. לאדם מבין את הדברים האלה. זה הוא יבין שחוכמת התורה תתווסף עליו. אז הוא יבין את הפרטים ואת הדברים האלה. אחרי זה, לכן יהיה לו קשה מאוד לקיים את הדברים האלה. וכך אומרת הגמרא במסכת נדרים, דף ס"ב עמוד שם הגמרא, תניא,
לאהבה את השם אלוקיכם, לשמוע בקולו ולדבקה בו, שלא יאמר האדם אקרא שיקראו לי חכם. למה יושב לומד תורה? שיקראו לו חכם. ישנה שיקראו לי רבי, שעולה בתורה. למה? שיהיה, הנה הרב הגיע, יגיד לנו כמה דברי תורה, ואז הוא בא ומתגאה על דברי תורה שהוא מוסר. הוא בא ומתגאה על ישמח לבך בכל הדברים האלה. אם אתה שולח ומלמד ועושה את הדברים האלה, ויש לך גאווה בתוכך, לא גבה ליבי ולא רמו עיניי, תיזהר מהדברים האלה. אל תשמח בהוראה. אתה בא, יש לך זכות משם, אם אתה אומר, מדבר, יש לך שיעור, עשית, פתחת, אפילו חבר אחד את השם למד אותו תורה. תודה לשם על הזכות הזאת. אבל אתה תתגאה על משהו, רבנו, מה רבנו, עומדים בשבילך, כל הדברים האלה, אתה תבוא, והלב שלך יקוד בפנים, אתה שמח? תיזהר לך מזה. אז השטן נכנס בך ורוצה להפיל אותך לקרשים. אתה יודע ששום דבר, מי אתה? אתה חושב אתה חכם? תמיד יש יותר חכם ממך, תמיד היו יותר חכמים ממך, מי אתה? מה אתה בכלל? לא, תלמיד חכם, הוא יודע, הוא בקי, כולם מכבדים אותו, כולם זה, מה, אי אפשר להביא לך שאלה שאתה תיפול, אתה לא תדע אותה? ודאי שיש, אתה לא תזכור, אתה לא תדע, תגיד לא יודע. או שתמציא משהו, אתה גאוותן, או שאתה פשוט תגיד, אני לא יודע, דרוש עיון, לא משנה מה. יש כאלה אנשים, אז מה, מה אתה בידום שחק אותם? מי שאתה לא תהיה? כמה חכם גדול שאתה לא תהיה? אתה לא מגדולי החכמים שהיו כל התורה אחרי 60-70 שנה שהם מעלה, מעל התורה, קופה להם בראש, הכל נמצא. יש אנשים בעלי דרגה, באמת עמל גדול, בודדים, אבל עדיין, אלה בטח לא התגאו על שום דבר. אלה הכי ענבים והכי שפלים, ויעשו את הכל, לא משנה מה. הרבי מלובביץ' ראה דיל של סיגריה בתוך הבית כנסת שלו, התכופף הרים את זה. דיל של סיגריה ראה, היה מתכופף מרים את זה. אדון העולם, גדול העולם! כל העולם, לפי אישה קולמי, כל העולם זז מהפה של הרבי מלובביץ'. כל העולם. הקרות נפקרו, אנשים, מה שאתה לא רוצה, כל העולם זז שהרבי מלובביץ' רק חשב מחשבה ורצה בה. זה צדיקים שמדמים לבורם. הם מזזים את העולם. והוא מתכופף מרים דיל של סיגריה? כן. ככל שאתה מקבל גדולה, אז אתה גם מקבל בדיוק הבנה, הבנות מי אתה, מה אתה, שאתה כלום, מי אתה. כמה אנשים אוכלים את עצמם, עשו לי, אמרו לי, לקחו לי, לי, וכל הזמן אני ואני, מי אתה בכלל? אז אתה מנופח בגאווה, שאתה יודע שאתה שום דבר, שאתה עלה נידף ברוח, שאתה יודע שאתה היום אתה לא פה, היום אתה פה, מחר אתה בקבר, תולעים אוכלים לך את הקישקה בתוך הקבר, אז אתה יודע אתה שום דבר, אתה יודע אתה כלום, על מה יש להתגאות בעולם הזה? על מה יש להתגאות לבן אדם פה בעולם הזה? אתה כלום, מראש אתה תדע את זה. אומרת הגמרא, המשיכה פה, ישנן שיהיה זקן וישב בישיבה, כל זה אדם יאמר, לא, אלא למד מהאהבה, בסוף הכבוד לבוא, הכבוד יבוא לבד, תרצה או לא תרצה, רק תלמד עשה רצון השם. אם אתה בכלל זה, אתה לא אכפת לך, לא מדבר עליך בכלל, לא מעניין אותך בכלל הדברים, אתה לא מונח בזה. רבי אלעזר בן רבי צדוק אומר, עשה דברים לשם פועלם ודבר בהם לשמם, אל תעשה עטרה להתגדל בה ולא תעשה קרדום להיות עודר בו. וקל וחומר, ומה בלשצר שלא נשתמש עליו בכלי קודש, שנעסוק לאכול ונעקר מן העולם, בלשצר השתמש בכלים של בית המקדש, שהיו כלי קודש, עכשיו נעסוק לאכול, הוא נעקר מן העולם. אומרת הגמרא, משתמש בכתרה של תורה, על אחת כמה וכמה. אתה משתמש בכתר התורה, ולא משנה, אפילו אתה לא חכם גדול. יש כאלה. הוא רק ברוך השם מתחיל להניח תפילין, הוא שם כיפה. אתם לא מכבדים אותי? אתם לא יודעים מי אני, הוא אומר לאנשים מסביבו. אתם לא יודעים מי אני, אשתו לא חיבדה אותו? את לא יודעת מי אני, הוא אומר לה. אם הרחם לא יתניע לך, תגידי, בזכות בעלי הצדיק הוא יניע לך, הוא אומר לה. כך הוא אומר לשתו הבן אדם, מה כזה כך חושב את עצמו כבר? מה האדון העולם חושב את עצמו? יש כאלה אנשים. אתם לא יודעים מי, מי אתה? מה אתה יודע? מה עשית? הוא מתגאה על כל העולם, מרים את הראש. שמור על פרופיל נמוך. תוריד את האף שלך, לא משנה מי אתה, ומה שאתה לא תהיה, ומה שלא עשית, ומה שלא קנית. אם אתה חכמת, תבין שרק בדיוק ככה, התורה תתלבש בך. כי אדם שיש בו יראת שמיים, ומידות טובות, וענווה, התורה מתגלשת לבן אדם כזה. הוא לא צריך, התורה זורמת לבן אדם, כמו מים זורמים בירידה, ככה התורה תזרום לך בפנים. יש לך מידות טובות, לא קינה, לא שנאה, לא תחרות, פרגון לכל העולם. אישה לחברתה שהתחתנה, התארסה, מפרגנת לה, שמחה בשבילה, כאילו זאת אי בכלל. חבר אדם לחברו, כל כך שמח בשבילו, מפרגן לאדם אחר, כמה עם כל הלב הוא שמח ומושע. יש לך מידות טובות, יש לך יראת שמיים, אתה ירא שמיים. לא ליד כולם, עוברות בנות, מוריד עיניים, לא, הוא לא, הוא ככה, איפה הגלימה? תביא את חסיד מגלימה, הוא רוצה ליד כולם.
בחדרי חדרים, עושה עבירות שהשטן לא עושה. השטן לא עושה, הוא עושה. יש כאלה אנשים. ירא שמיים בסתר כבגלוי. קודם כל בסתר תהיה ירא שמיים. קודם כל בפנים, בדלת אמותיך תהיה ירא שמיים. לא מושחת, מסתכל בכל מיני אתרים. כמו בלי בושה. כל הקדושה שלך זה בעיניים שלך. כל הקדושה. איך אומרת התורה? והיית משוגע ממראה עיניך. אם אתה נהיה משוגע וטירוף הדעת ולא כל התורה ולא מבין ועושה דברים כושלים בחיים שלך ועסקאות כושלות עם אנשים כושלים, למה? טמטום העיניים שלך, והיית משוגע ממראה עיניך. מראה העיניים שהרס אותך זה מה שגרם לך לטירוף הדעת. גם גבר, גם אישה. גם אישה צריכה לשמור על העיניים שלה, לא להסתכל על אחרי גברים, לא אכפת לה בכלל מי. חכה לגבר שלה, שתצא לשידוך, תראה מתאים לה, הולכת רק עליו, היא מסתכלת, לא אכפת לה אף אחד אחר בעולם. אף אחד אחר לא אכפת לה בעולם. אם יש לה שכל, אם לא, אז תהיה כמו כולם. תלך שם, כמו כל הבנות איפה שהולכות בגיל 30-40, כבר גרושה 10 פעמים. גם שם תהיה, ויש לה, מ-10 בעלים יש לה 10 ילדים גם, מכל אחד יש לה. היא כבר לא יודעת מאיפה היא צריכה לקבל מזונות, לבין אם היא צריכה לתת כסף, היא כבר לא יודעת. היא כבר לא יודעת איפה כל הדברים האלה הולכים, מה קורה איתה. שמה היא תגיע בסוף אותה אישה. לשם הדברים הולכים. וכך אמרה שם הגמרא, על אחת כמה וכמה, מי שמשתמש בתורה, ולא משנה מי אתה, אם הוא ישתמש בשביל כלי קודש, היה כבר מיוק לכל, ונעקר מן העולם, למותך השם יעקור מן העולם הזה. וכל בעל תשובה ידע את זה טוב טוב. לא משנה מי, ומה אתה עושה תורית פרופיל, יש כאלה באים לאיזשהו מקום, הוא רוצה שכולם יקשיבו לו, כולם יגידו, כולם, הוא עכשיו הוא רוצה גם לעלות על הבמה לדרוש, הוא חודשיים למד תורה, הוא כבר רוצה, הוא עדיין, גמרא הוא לא פתח, הוא בקושי יודע לפתוח סימן בשולחן ערוך ללמוד אותו על בוריו, אבל הוא רוצה, כולם יסורו למשמעתו. אם אתה חכם, אתה תשב בשקט, ותרצה לספוג, לא תרצה לבוא לתת, תרצה לקחת וללמוד מכולם, שכולם לנוק מכולם, לבוא ולקבל. עד רבה, אם לך תגיד, לא, אני מעטיף להקשיב, תגידו אתם. במקום שאתה יודע שבאמת אין מי שידבר, אתה חייב לדבר. חייב לדבר. מקום שאני אנשים משתדל להיות איש. אבל לכתחילה, תשב בשקט, עד שבאמת אתה תצמח, הולך וגדל, עד כי צמח. ואיך אתה אומר לך עוגמת הגמרא? מסכת פסחים דף קוף י' עמוד א' עמוד שם הגמרא, אכול בצל ושב בצל, אומרת שם הגמרא. תאכל בצל, תאכל כמעט כלום, ושב בצל, שב בשקט. סגור את הפה שלך וככה. ככה אתה תגדל ותתעצם בתורה. רק ככה אתה יכול. תבוא, תרצה לברבר כל היום. יש כאלה אנשים, הוא רוצה גם, הוא לא מבין למה תורה, הוא לא מתחבר, לא כלום, לא לומד. עם כל החברים אתה נמצא. איתם, עם כל האלה שבאים. אתה יודע שאיתם, אתה לא יכול לא להחזיר אותם בתשובה, ואתה לא יכול בטח לא להשפיע עליהם, ואתה יודע, הם רק מורידים אותך. מה אתה עושה איתם? מה אתה עושה איתם? חבר אני לכל אשר יראוך, אומר דוד המלך. למי אתה חבר? מישהו ירא שמיים, מי שלא, אתה לא יכול להשפיע עליו, יש לו אוזניים מערלות, לא רוצה לשמוע, עושה צחוק מכל דבר, בדיחות אדם כזה אין לו, יש לו שתי ברירות, אחד, להתפלל עליו ותן צדקה בשבילו, שתיים, מתי הוא יתעורר שיקבל שהשם מתחיל לרסק אותו, ויתחיל לקבל מכות משם, רק אז ייעלם לו החיוך מהפרצוף שלו, רק אז, עד אז הוא יחייך, אז, רק יגיע, אז הוא יגיע לבית חולים, ובבית חולים, שכינה נמצאת במקום הזה. רק השכינה נמצאת בבית חולים. אתה נכנס לשם, אתה יוצא, אתה אפילו לא רוצה לא לאכול, לא לשתות. למה? קלני מראשי, קלני מזרועי, אמו אנכי בצרה. נמצאת למעלה מרעשותיו, וגמר בנדרים דף מם. השכינה נמצאת למעלה מרעשותיו של החולה. אתה נכנס למקום הזה, אתה מרגיש את השכינה נמצאת במקום הזה. ליד כל אדם ואדם שאתה הולך, אתה מקבל כזו הכנעה בלב. כזו מרירות הנפש, כזו נמיכות הרוח שאתה מקבל על עצמך בריר שאתה נמצא במקום הזה. כי המקום מלא בשכינה במקום הזה. אפילו רשע שבישראל השם נמצא איתו. קלני מראשי, קלני מזרועי, אמו אנוכי בצרה, איתו אני נמצא בשעת הצרה שלו. זו הנקודה פה, אז אתה מקבל פרופורציות לחיים שלו במקום הזה. ככה האדם מבין בדיוק מה המטרה של לשמור נברא. ואומרת הגמרא מסכת יומא דף עין בית עמוד בית אומרת שם הגמרא, אוי להם נשונאים של ישראל שעוסקים בתורה ואין בהם יראת שמיים. כוונה חס ושלום מלשון סגי נאור לעם ישראל. אוי לו לאותו אדם שעוסק בתורה בלי יראת שמיים, שאין לו יראת שמיים, שעושה מהתורה כרדום לחפור בה. אוי לה לאותו אדם. רבי שמעון כותב בזוהר, זוהר פרשת לך לך. היינו שם, רוע זוהר פרשת לך לך, אומר שם רבי שמעון, תפ"ח, מעשה מפורסם עם רבי יוסי בן פזי, לא נאריך, פה זוהר פרשות מצורע, דף נ"ג עמוד ב', ויחי ר' מ"ב, זוהר פרשת וישלח ק"א, רבי שמעון העיר שם בכמה וכמה סוגיות בעניינים האלה, לא ניכנס לזה, כל הדברים מה שכותב שם רבי שמעון. כל חייו של האדם, הוא חייב לחיות אותם לשם שמיים, כל החיים שלו. לא משנה איך אומרת הגמרא, מסכת סוטה דף י"ב עמוד א' עמוד שם הגמרא, כל הנושא אישה לשם שמיים, מעלה עליו הכתוב כאילו ילדה.
מציעים לך איזה אישה עכשיו, בחורה עשירה, בחורה טובה, צנועה, הכל בסדר, אבל היא רק שמיים שלה, היא בחורה צנועה, בסדר, הכל טוב ויפה, אבל מה, הראש של האדם, היא חצי, היא דתי לונייה כזאת, היא חצי דתייה, חצי חילונייה. יש לה גם חברות כאלה, לחברות כאלה, ואתה רואה אותה, נמשך לה את כל ענייני העולם הזה. היא דתייה, אבל דתייה מה שנקרא בקלאס. מה הכוונה? היא רוצה ללמוד גם עם ענייני העולם הזה. הולכת עם תיקים יקרים, אתה רואה אותה, מה אתה נכנס? אתה מכניס את הראש רק קצת בחצי צרה. מצד אחד מציעים לך בחורה, מה זה צדיקה? יראת שמיים. להורים שלה אין כל כך אמצעים. בחורה אבל פשוטה, מבית טוב, בחורה טובה. בלי עיניים גדולות, לא מצפה, לא רוצה, רוצה כבר באה להיות איתו למענו, להקים בית. עכשיו אתה מתחתן איתה לשם שם, עושה בחירה, מה? לשם שמיים אתה עושה את הבחירה. לא לאינטרס האישי שלך. איתה, יש לה אבא, יש לה איזה פקטור, יש לו איזה מפעל. יכניס אותי, ייתן לי איזה ג'וב, איזה משהו, תהיה מנכ"ל, יקנה לך בית, ייתן לך פרארי, כל מיני מחשבות שאתה עושה כבר, מה הבעיה? אתה מחליט ואתה עושה החלטה לשם שמיים. כל הנושא אישה לשם שמיים, אומרת הגמרא, מעלה עליו הכתוב כאילו ילדה. מעלה עליך הכתוב כאילו ילדת את אותה אישה וכאילו היא הבת שלך. היא גם אשתך, אבל כאילו היא גם הבת שלך אותה אישה. כאילו אתה ילדת אותה, גידלת אותה. וכתחיל האישה, יש כאלה, לא משנה, היום כל מיני בנות לצערנו הרב, היא הולכת עם גבר, והיא רמה עכשיו יצרה, היא צריכה לגדל אותו. הוא תינוק מגודל שצריך לגדל אותו פשוט. אמנם הוא בגוף של האדם בין 22, 23, 5, 20, אבל הוא בעצם תינוק מגודל. אישה צריכה לדעת, טוב טוב, את חפשי גבר לגדל אותו. את חפשי בחור עם ראש על הכתפיים שיודע בדיוק מה הוא רוצה בחיים שלו, ובדיוק מה הוא עושה ומה נכון ומה לא נכון. לא האדם כזה הססני, אבל אדם שאת לא צריכה לגדל אותו. אדם שאת יודעת שהוא בוגר, בפרט ובפרט אם הוא עמל על התורה והוא תלמיד חכם והוא יודע והוא יודע מה זה דעת תורה ומה זה יחסי אנוש ומה זה אישה ואיך להתנהג, רק אישה, זה אישה חכמה, זה מה שהיא צריכה לקחת, זה מה שלכתחילה היא צריכה לקחת. וכמובן ככה הדברים הם הרבה יותר בנקל לאישה בחיים שלה ולבית הזה, שיעמוד על תילו ויהיה חזק ובעצם לא יבוא ולא כל מיני דברים כאלה בחיים שיקרו איתו עם החיים שלו, ובעצם יעלה לסרטון הבית הזה. כמו שלצערנו היום אתה שומע כמה סיפורים, כמה דברים, כל אחד עם השגרונות שלו, כל אחד עם הדברים שלו, גברים, נשים, ברגע אחד מפרקים בתים, ברגע אחד מפרקים בתים, בשנייה אחת, בלי להסס בכלל, מחליטים החלטות כאלה בחיים שלהם. נשים לא מבינים מה זה, לא מבינים מה זה, אתה מה, אתה הרסת לקדוש ברוך הוא את הבית שלו, ואתה מה אתה חושב, השם ייתן לך ברכה? או כל מיני נשים היום עושות הפלה, היא רוצה לעשות הפלה, כי למה? היא רוצה בן. יש לה ארבע בנות, עכשיו היא רוצה בן. אז מה היא עושה? עושה הפלה, מה את חושבת? אישה כזאת טיפשה, את יכולה להיות שעכשיו רצחת בן נוסף שהשם נתן לך, רצחת, עכשיו יש לך, בוא נגיד כדוגמה, ארבע בנות, עכשיו את רוצה בן אחד, עכשיו פתאום אומר לך שיש לך גם עוד בת, מה את עושה? רוצחת אותה. מה עכשיו את חושבת? פעם הבאה תתברי, השם נגיד לך, בבקשה מגיע לך, קחי מתנה, בן, רצית בן? איזה טיפשות. אומרת הגמרא בבקה מצדיקה לפעמוד בצדיק ב', שופך דם האדם, בא אדם דמו יישפך. מה יהודה, שלא מצר גם הכפילות בפסוק, היה צריך להיות כתוב שופך דם אדם, דמו יישפך. למה הכפילות? מה זה שופך דם אדם, בא אדם, אומר רש"י על המקום? איזה הוא דם בא אדם? זה הוא בא במאימו. הוא בא במאימו, זה נמצא דם אדם, בא אדם. נמצא בתוך אדם, נמצא גם עובר שבתוכו יש את זה. ואת רוצה אחת את זה? התיקון של אחייך שתחזרי בגלגול ברחם של אישה ואותך ירצחו באותה צורה. רק ככה את יכולים לתקן את הדבר הזה, רק ככה אפשר לתקן את הדברים האלה. אבל אישה היום, כל אחד עם השגרונות בראש שלה, כל אחד איפה השכל של אנשים, ובאמת היא חושבת שהשם ייתן לה פרס, רצית בן, רצית בת, בבקשה מגיע לך, היית כל כך טוב, כל כך רצחת עכשיו, אז באמת מגיע לך בבקשה. איזה, על מה אתם מדברים? מה אנשים חושבים? הפוך מזה כל הדברים האלה, כן? כמובן כפי שציינו ואמרנו, בתחילת עבודתו של האדם, הדבר הזה הוא רצוי. אפילו לא לשם שמיים, אפילו בשביל פרס, אפילו בשביל עניין כזה או אחר. אבל בהמשך עבודתו של האדם, הדבר הזה לא יעלה על הדעת. לא יעלה על הדעת. אומר אדמור הזקן, פרק למתת, בתניה, זה לשונו. אם אינו עוסק שלא לשמע, ממש, לשום איזושהי פנייה חס ושלום, אלא כמו שנאמר, ותהי יירתם אותי, מצוות אנשים מלומדה, מחמת ההרגל שהוגל, מקטנותו שהרגילו ולמדו אביו ורבו, לראה את השם ולעבדו ונוסך לשמה ממש, כי לשמה ממש אי אפשר בלא התעררות דחילו ורחימו, הטבעיים. אי אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא לשמה, לא כל מיני אנשים, אפסים לצערנו היום. לא צריך להפחיד, אל תפחיד, רק אהבה.
ימשוך אותך עם הפעות שלך מהגיהנום, רק אהבה, לא צריך להפחיד אף אחד. כל מיני אנשים כאלה הם תוכללים. בלי העירה אין דבר כזה, עבודת השם בלי העירה. אין דבר כזה. רק עם פחד ואהבת השם, כמו שאדמור הזה כן כותב פה. לא יכול, אי אפשר בלא התעוררות. דחילו ורחימו. דחילו עירה ואהבה. דחילו ורחימו עירה ואהבה. שיש בבן אדם הטבעיים להוציאה מההסתר הלב אלא גילוי המוח ותעלומות ליבו, רק שתעלה את זה בראש שלך כל הזמן ובלב שלך כל הזמן, עירת השם ואהבתו, רק ככה תוכל להגיע לעבוד את הקדוש ברוך הוא לשמע באמת. רק ככה, אם לא, איך אמר לי איזה יהודי אחד? אחד נמצא בעל תשובה חרדי איתו בעבודה, ילדים שלו בתלמודי תורה, 15 שנה בעל תשובה, והוא אומר, הוא נכשל, הוא מדי פעם מתחיל עם בחורות ברחוב. הוא נכשל, אבל לא, השם, מה פתאום, איזה פחד, מה פתאום, השם הוא רחום וחנון. רחום, שטן יראה לך בגנום איזה השם רחום וחנון, עד כמה הוא רחום וחנון. יראה לך טוב טוב, תיקה תיקה יעשה ממך השטן. מה אתה חושב? יש כאלה אנשים, כאלה היום בדור הזה, 15 שחור לבן עם כיפה וזקן. אתה יכול להבדיל כמה באדם הזה מושחת? כמה איזה מידות רעות, אשתו יודעת איזה בעל מושחת יש לה? היא לא יודעת אפילו. זה מה שקורה היום בדור הזה. זה מה שקורה היום. לא, לא להפחיד. זה דברים מתורה מפורשת. רבי שמעון בזוהר, תיקוני הזוהר, מביא רבי שמעון פורש, שכמו את המשל עם העוף, שהעוף לא יכול, עוף יכול לעוף עם כנף אחד? לא יכול, לא יעוף, יישאר בקרקע. אותו דבר, אדם לא יכול לעלות בית כל, לעלות במדרגות העולות למעלה, בעולמות העליונים, בלי, רק עם שני כנפיים. דחילו ורחימו, אנטרין נטפינו, אומר רבי שמעון בזוהר. זה שני הכנפיים של האדם, עירה ואהבה. עירת השם שיגידו לך כל הזמן, אם אתה עובר עבירות, כמו בכביש, יש כאלה. מה הפיר? אז הוא יגיד ויגיד לשוטר, למה אתה מפחיד? למה דוח? 2,000 שקל, 10 נקודות, עצל מעל 100, אם כן, אם כל אנשים תגיד להם, בבקשה, אל תיסו מעל 100 כמש, אנחנו מבקשים ממכם כל כך יפה. מה, היה אנשים 300 כמש, יסגרו את הסקל לאנשים. יאכפת להם ממישהו? למה? אומרים להם, אבל רק שאומרים להם, שמה, אתה תעשה? תקבל מכות, תקבל כנסות, כסף, רק ככה אנשים מבינים. רוב רובם של האנשים, רוב רובם צרה, ככה מבינים, שבאים גזרות, באים רק ככה מבינים. זה לא יעבוד אחרת. זה טיבו של נפש של האדם, ומי שלא ברא את העולם וברא את נפש האדם, הוא ודאי יודע מה הסתתר בפנים. שזה הוא כתב בתורה מה העונשים. אם לא היה מחפיא את זה באיזשהו מקום, איזה מדרש נעלם, או משהו הקדוש ברוך הוא שם את זה באיזה פינה ליחידי סגולה. לעיני כולם, תראה מה יהיה כתוב עליך, אם אתה מחלל שבת, מות יומת. נקראת הנפש האם מקרב עמה, מות בעולם הזה, יומת לחיי הנצח לעולם הבא, יומות, נגמר הסיפור שלך. השם אומר, אני מוציא, אני גומר אותך. השם אומר, כלום. מחצתי ואני ארפה ואין ידי מציל. אין שום דבר שיציל אותך, אם אתה עדיין בגדר הזה. ממשיך פה אדמור הזקן. כי כמו שאין אדם עושה דבר בשביל חברו, למלות רצונו, על כן, אוהבו או ירא ממנו, כך אי אפשר לעשות, לשמו יתברך באמת. למלות רצונו לבד, בלי זיכרון והתעוררות, אהבתו ועירתו כלל במוחו ובמחשבתו ותעלומות ליבו. על כל פנים, גם האהבה לבדה אינה בשם העבודה, בלי עירת תתאה, לפחות שהיא מסותרת בלב כל ישראל, כמו שנאמר, לכמן, כמו שאמרנו. וכמי שעוסק שלא לשמע ממש, לשום איזושהי פנייה, לכבוד עצמו, כגון להיות תלמיד חכם, כאי גוונה, כמו כפי שאמרנו, אזי אותה פנייה שמצד הקליפה דנוגה מתלבשת בתורתו, אתה לומד תורה למה? לבוא לתת דרשה יפה, בבית כנסת, בשבת, עד החברים, להגיד שכולם יגידו, איזה גרויס חכם הוא נהיה, איזה תלמיד חכם הוא נהיה, לבוא לתת דרשה, בשביל זה אתה לומד תורה. לשום פנייה שתאמרנו, בהתחלה זה גם טוב, עדיף תלמד בשביל זה, בהתחלה. אבל לא אחרי 5-10 שנים אתה עוד לומד ואתה עוד גאוותן מנופח, שצריך לפנצ'ר אותך עם סיכה שיצא לך כל האוויר, בשביל זה אתה עדיין לומד תורה? זה המקום שאתה נמצא בו עדיין? שזה מתלבש את התורה בתורתו, מתלבש בה מתוך קליפת נוגה שמתלבשת בתורתו. והתורה היא בחינת גלות בתוך הקליפה, התורה שלה בתוך גלות נמצאת. ולפי שעה עד אשר יעשה תשובה שמביאה רפואה לעולם בשובו אל השם, גם תורתו שווה עמו. לכן אמרו רזל, לעולם יעסוק האדם בחולה, בתורה שלא ישמע, שמתוך שלא ישמע יבוא לשמע. שמתוך שלא ישמע בא לשמע בוודאי, שבוודאי סופו לעשות תשובה בגלגול זה או בגלגול אחר, כי לא יידח ממנו נידח, אך שעושים סתם שלא לשמע. ושלא לשמע אין הדבר תלוי בתשובה, אלא מיד שחוזר ולומד דבר זה לשמע. הרי גם מה שלמד בסתם,
מתחבר ומצטרף ללימוד זה בפח עלילה, ומאחר שלא נתלבש בו עדיין שום קליפה דנוגה, לכן נעסוק, לכן לעולם נעסוק האדם וכולו. וכן עניין התפילה שלא בכוונה גם על אותו עניין, אומר פה אדמור הזקן. מה מפה אנחנו מבינים? שאם אתה עוסק בתורה שלא לשמה, לשם פנייה אישית, קליפות מתלבשות בתוך התורה שלך, סטראחה מתלבש בתורה שלך. רק מה, שוב בתשובה, תבין שאתה כלום, תבין שאתה בעולם הזה ואתה לא נבראתי אלא לשמש את קוני קידוש עם פי בית, אומרת הגמרא שם בדף האחרון. אתה פה בעולם הזה רק לשמש את הקדוש ברוך הוא, שום דבר אחר לא. אתה נושא אישה, מביא ילדים, עושה מה שצריך, מתפרנס אבל נותן מעשר, עושה מה שצריך, אבל לשמו יתברך. תסתה סטייה אחת קטנה שמאלה או ימינה, התורה הזאת היא לרועץ תהפוך לך, ושם תהיה גבורתך, זה יהיה לך סממוות התורה הזאת. אם אתה רוצה לקחת אותה לבניות אישיות, כך כותב הרמב״ם, יכול להיות שהוא בפרק י' הלכה א', אומר הרמב״ם, זה לשונו: על יאמר האדם, הרי אני עושה מצוות התורה ועוסק בחוכמה, כדי שיקבל כל הברכות הכתובות בה בתורה, או כדי שיזכה לחיי העולם הבא. שעובד על דרך זה, הוא עובד מדי חיירה. אתה עובד עשה למה? עסקה לך העולם הבא, זה גם דרגה. לאחר מכן, במשך השיעור נפרט את הדרגות. זה כבר יהיה בשיעור הבא, לא נספיק בשיעור הזה. זה כבר נפרט את הדרגות בדיוק מה עם עבודת השם, איך בדיוק מהקל אל הכבד ביותר ואיך זה הולך, כן? אבל זה האדם הזה עובד מהירה. אומר הרמב״ם בהלכה ב', העובד מהאהבה, עוסק בתורה ובמצוות, והולך בנתיבות החוכמה, לא מפני דבר בעולם, ולא מפני עירת הרע, ולא כדי להירש הטובה, אלא עושה האמת מפני שהוא האמת. עושה את האמת? מפני שזה האמת. זה מה שהשם ציווה. יש מצווה ללמוד תורה, יש הרבה אנשים אוהבים לשמוע מוסר. תבוא תגיד לו, בוא תלמד הלכות שבת. בוא תלמד משהו בהלכות שבת, שתדע איך לא הולכה לשבת. לא, לא, עזב אותי הלכות, תן לשמוע מוסר. הוא רוצה, הוא כבר 5 שנים, 10 שנים, רק שומע מוסר. הלכות הוא מחלל שבת עדיין, הוא מבין מה זה שבת, הוא בלי גם מרצה לאנשים אחרים, לא יכול לחלל שבת. אבל הוא מחלל שבת בבית שלו, אותו בן אדם, אם הוא לא לומד הלכות. אומר לו, בוא תיקח, תלמד מסכת תמיד. מסכת תמיד עוסקת בעניין בית המקדש. מה פתאום? אז בוא נלמד דברים שהם נפקמינה לנו להיום. בוא נלמד 2 אוחזים בתלית, בוא נלמד בבא קמא. 4 אבות נזיקין, בוא נלמד דברים שאנחנו יכולים להוליד מן ההלכות לנפקמינה לנו להיום, לא. תורה לשמה שאתה לומד כל דבר, אפילו שלפעמים ההלכה לא נוגעת להיום, מעשה הקורבנות, גמרא בסבכים, אתה לומד גמרות שאפילו אתה עכשיו, איפה אתה? אתה לומד למה? כי זה תורה. רצון השם מתלבש בדבר, כמו בדבר הזה, גם בדבר הזה. חשוב המוסר, חשוב לעורר ולפתוח את הלבבות ואת המוחים לעבודת השם יתברך, אבל זה לימוד תורה לשם שמיים, לא בשביל שום פנייה אישית, שום דבר אינטרס אישי שיהיה לך מזה. ושיש כאלה עושה תנאים עם הקדוש ברוך הוא, בורא עולם, חזרתי בתשובה, עזבת בחורות, עזבת הכל, קדוש ברוך הוא, איפה הזיווג? מה אתה היית תביא את הזיווג? תראה מה הקרבתי בשבילך, תראה מה עשיתי למענך, וישר בא פותח את הפה על בורא עולם. מי הדבר הזה? האבות הקדושים, מה מסור נפש? כל החיים שמישהו, שמעת תלונה פעם בחיים שלך מהם? שמעת פעם איזה פנייה לקדוש ברוך הוא? יודעים מה שהקדוש ברוך הוא עושה לטובה עושה? הכל. או שהיא בחורה, בגיל 18 כבר מוסרת נפש, הולכת למדרשייה, כבר בגיל 25-30 היא הגיעה. איפה הזיווק שלה? כמה היא מסרה? כמה היא קריבה? עזבה את כל עולם הבלוף, עזבה את החבר שהיה לה שאהבה אותו, אהבת נפש, עזבה את כולם. למה לשמוע התברך? מה הייתה? הקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, שכחת אותי? אתה לא רואה שאני פה? נעלמתי מנגד עיניך? היה עלק הדבר הזה? שוטים שבעולם מי שחושב כך. שמע, הקדוש ברוך הוא רואה את כולם. הכל הוא רואה הקדוש ברוך הוא. אתה תשכח את הבן שלך, את הבת שלך? אתה אולי בתור בן אדם 1 לאלף, אולי ישכח. הקדוש ברוך הוא לא שוכח אף אחד. לא שוכח, בני בכורי ישראל. אהבתי אתכם, אמר השם, אני אוהב אתכם. בן שלי, בת שלי, אני רואה הכל. אבל הכל בזמנו ובעיתו. אתה לא יודע מתי. ואל תדחק את הקץ, אל תדחק את השעה. אנשים דוחקים, רוצים עכשיו, רוצים תוצאות, זה לא עובד ככה. תוצאה מיידית, למי אתה רוצה? זה תבקש מהבוס שלך, תקבל משכורת. תבקש את המשכורת שלך, תבקש ממנו. אבל תוצאה מיידית, ממי אתה רוצה? הקדוש ברוך הוא, אתה צריך לסמוך עליו. לדעת, להיות סמוך בטוח אצל אבא שבשמיים, שאשר עושה לטובתך עושה, והכל בזמן. אומר הרמב״ם, עוסק באמת מפני שהיא האמת, וסוף הטובה לבוא בגללה. ומעלה זו היא מעלה גדולה מאוד, ואין כל חכם זוכה לה. והיא מעלה את אברהם אבינו שקראו הקדוש ברוך הוא אוהבו. זה מעלה שאברהם אבינו הגיע אליה. לא כל חכם זוכה למדרגה הזאת, לא כל אחד. ותדעו לכם את זה טוב טוב,
אתה יודע מתי אתה באמת עושה לשם שמיים, בין גבר בין אישה. אתם יודעים מתי אתם עושים באמת לשם שמיים? מתי שעשית בשביל מישהו. עזרת, נתת, תמכת, איזה משפחה נהיה, כל חודש היה נתת להם כסף, הכל, ובא אותו אחד נותן לך סתירה, יורק עליך בפנים. עשית משהו וקיבלת ביזיון על אותו דבר שעשית אותו. שנים, פתאום אתה אומר, איזה אכזבה. תראה מה עשיתי בשבילו, מה עשיתי בשבילה, ככה משיבים לי, ואתה מפסיק. פה השטן נכנס לך. כי חייב לבוא הניסיון, חייב לבוא הניסיון שהשם בודק אותך למען עשות השם אלוקיכם אתכם. הישכם הולכים בתורותיי לא, אם אתה באמת עושה בשבילי. השם מה עשית בשביל בשר ובדם? עשית בשביל ההוא או בשביל ההוא? לא. שהשם יבדוק אותך ואז אתה, השם יראה עליך. עשית בשבילי, שעשית ונתת ונתת ומה קיבלת? קיבלת סתירה לפנים, מישהו אותך, ואתה ממשיך לעשות, לא הפסיק. לא מפסיק, למה? כי אתה עושה בשבילו. אתה לא עובד בשר ודם. היום אנשים בדור הזה, לצערנו הרב, לא עובדי השם, הם עובדי בשר ודם. עובדים את ההוא ואת ההיא ואת ההוא, כל אחד עובד, לא עובד השם. זה עובד בשר ודם, הבן אדם הזה. וזה מה שאתה תיזהר מלהיות אחד כזה. ממשיך הרמב״ם, זה מעלתו של אברהם אבינו. לא משנה מה קרה איתו. הקדוש ברוך הוא קרא, או קרא לו, או אהובו, שהקדוש ברוך הוא באמת אוהב את אברהם אבינו. עוסק באמת מפני שהיא האמת. לא משנה, בגלל שום אינטרס כזה או אחר שבעולם. לפי שלא עבד אלא מהאהבה, והיא מעלה שציוונו בה הקדוש ברוך הוא על ידי משה רבנו שנאמר, ואהבת את השם אלוקיך, ובזמן שיואב האדם את השם, אהבה הראויה מיד יעשה את כל המצוות מהאהבה, מיד הוא יעשה אותם. כמו שאומרת הגמרא, מסכת עבודה זרה, דף י"ח עמוד ב', אומרת שם הגמרא, אברהם אבינו, מה איך זכה להגיע לדרגות הגבוהות? למה? לא משנה מה, מה כזה? אשרי האיש אשר לא הולך בצד רשעים. מי זה אשרי האיש? מי זה? זה אברהם אבינו, שהכל הקריב למען הקדוש ברוך הוא. הכל עשה, לא משנה מה. היה מוכן למות, להישרף באש. היה מוכן להקריב את הכל, את כל החיים שלו, את הכל ברגע אחד. למה? למען שמו יתברך. שחט הבן שלך מוכן לשחוט. תעצור, עוצר, ושמח בזה. לא משנה מה קורה איתו אברהם אבינו. כל החיים שלו זה לא אני. זה הקדוש ברוך הוא, זה בורא עולם, זה קודש הבריחו. וכל החיים שלו מה? אני עבד של בורא עולם, עבד של הקדוש ברוך הוא. רק ככה אתה יכול להצליח בחיים שלך. נגענו היום, התחלנו בנקודה הזאת, בעזרת השם נמשיך בזה בשיעור הבא, להרחיב עליה, להרחיב את דעתנו, ששאדם לא יגיע למצב פה בעולם הזה, ואתה מה? אתה עובד את השטן, וקליפות מתלבשות בעבודת השם שלך. והשטן בא וחודר לך לתוך החיים שלך, ואתה מזין את השטן ואת הסטרא אחרא, ואתה בונה היכלות וארמונות, איפה? במדור השביעי בגיהנום, לא בגן עדן, לא שמה, שאף אדם לא ייפול בזה. עד אז יתחזק בעבודת השם, לעשות מצוות לשם בורא עולם, לשמור את ברכיות ציווה בדברים האלה, ונזכה לדזל הגאולה שלמה של עם ישראל בקרוב ממש.